ערב טוב לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרה אורחות צדיקים. בשבוע שעבר, כזכור לכם, דיברנו על עזות, עזי פנים, על חוצפה, כל מיני סוגים של עזות פנים. היום אנחנו נדבר על השער החמישי באורחות צדיקים, שזה שער האהבה. כידוע לכם, יש כל מיני סוגי אהבות. יש אהבות בין אנשים, יש אהבות בין אדם לבורא, יש אהבה של גבר לאישה, יש כל מיני סוגי אהבות בעולם שהקדוש ברוך הוא ברא, אהבה בין הורים לילדים, בין הילדים להורים. אנחנו קצת נתמקד קצת בכל דבר ונסביר מה הדרך האמיתית שם, כן? אהבה כוללת מעשים רבים, יותר מכל המידות. יש באהבה הרבה וריאציות, הרבה קטגוריות. ובעת שישים האדם אהבתו לרעה, אין מידה רעה בכל המידות כמוה. שישים האדם אהבתו לטובה, היא למעלה מכל המידות. זאת אומרת, זה נשק קטלני, אהבה. השאלה איך משתמשים בו. אם אתה נלחם בו נגד מחבלים ורוצחים, אז הנשק הזה, איך אומרים, עשה את שלו. אם חס וחלילה אתה נלחם בו נגד אנשים טובים, הוא יעשה נזק קטלני לאנשים טובים, כן? אהבה האחת. בואו נתחיל ללכת אחת, שתיים, שלוש לפי הסדר ונראה במה מדובר. אהבה האחת, האדם שאוהב את בניו, בניו, בנותיו, כן? הורים שאוהבים את הילדים. מרוב האהבה שהאדם יש לו לבניו, אינו מייסרם ומדריכם לדרך הטובה. מכירים את ההורים האלה שמפנקים את הילדים בכל מחיר? כל דבר, כל מה שהם רוצים, הילד רק, איך אומרים, רק מצייץ, ישר רצים לשרת אותו. וגם מפנקים אותו בכל מיני תפנוקי העולם הזה. כאלה שיש להם כסף, אז מה יעשו בכספם? אז רוצים כביכול להטיב, כוונתם כמובן טובה, רוצים להטיב לצאצאיהם, על ידי כסף, חוגים, ספורט, ממון, צעצועים, בימינו זה מחשבים, טלפונים וכו', כן? ואפילו העניים יוצאים מגדרם כדי להטיב לבניהם בכסף שאין להם. אפילו העניים מנסים לחכות את העשירים, כן? לפעמים יוצא שאישה אומרת לבעלה, תראה, הבן של האברך, הם קנו כך וכך וכך, ואנחנו לא, אתה לא נותן לנו לקנות. זאת אומרת, יש איזה אברך שאשתו מחזיקה אותו ככה מהצוואר, חונקת אותו, ובקצת כסף שאין להם, כן? הוא הולך וקונה משהו מסוים לילד, ואז הילד כביכול של אחד שכן יש לו כסף, אז אשתו אומרת, תראה, הם קנו ואנחנו לא. רואים את הדברים האלה? כל הזמן זה קורה, כן? אז באמת ככה, בגלל שאדם אוהב את בניו, אינו מייסרם. כתוב בתורה, כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסרקה. איש אמיתי, צדיק, צריך לייסר את בנו. לא שיגרום לו עכשיו עינויים בכוח שישב ויפקה ויכאב לו, לא. תכף אני אסביר מה זה לייסר. כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסרקה. וכתוב עוד בתורה, את אשר יאהב השם ייסרו. מי שהשם אוהב הוא מייסר אותו. מה פירוש לייסר? לדחוף אותך בכוח לדרך הישר, שאתה מתחיל לסטות מן הדרך. עכשיו, בדרך כלל אנחנו קוראים לסבל ייסורים, כי בדרך הטבע מי שסובל זה מחזיר אותו מיד להשם, כי אין לו למי לפנות. ניסה את זה, ניסה את ההוא, ראה שהעולם צבוע, אז הוא רץ להשם ובוכה לו. אז האיסורים, קודם כל הם מרקים את האבונות, דבר שני, מטות את האדם חזרה לדרך האמת, כן? לכן, אדם שואב את בניו לפעמים, הוא מפנק אותם יותר מדי, ואינו מייסרם, הוא מדריכם לדרך הטובה. הוא לא מדריך אותם לדרך הטובה, למה? כיוון שאשתו כל הזמן אומרת, מסכן, עזוב אותו, הוא עדין, אל תהיה קשוח, בלי עונשים. אז הילד הזה מרגיש שהוא המלך של העולם, כן?
ומניחם ללכת בשרירות ליבם הרע. הילד משתלט להם על החיים, כן? אתם יודעים, אני כבר ראיתי במו עיניי ילדים שקוראים להורים שלהם בשם הפרטי, איציק, שלמה, אבי. ילדים שמחליטים להורים מי ישתמש באוטו. איציק, תיקחו מונית היום לחתונה, אני צריך את האוטו. וההורים כבר התרגלו לזה. זאת אומרת, איזה אורח מן הצד שככה תמע, אז האבא ככה בחיוך מבויש, אומר לו, מה נעשה? זה מה יש? מה, נתחיל לריב איתו? כן? זאת אומרת, יוצא שהנערים מייסרים את ההורים לדרך הרע, כביכול, כן? והם פוחדים להתעסק איתם, כן? אני כבר לא מדבר שדור כזה כמו שאנחנו חיים בו, שכבר ילדים מתקשרים למשטרה, להורים שלהם וכל מיני דברים כאלה, השם ירחם. אוי לנו שהגענו לדור כזה, כן? אבל זה המציאות, כן? לכן, בגלל שהוא אוהב אותו ומפנק אותו, ומזה יבוא הזק גדול. יהיה נזק גדול מאוד לילדים האלה. קודם כל רואים פה במדינה הזאת, המדינה של הפינוק, מדינת ארצות הברית, שרוב הנערים היהודים, אני לא יודע אם להגיד למזלם או לא, גדלו במשפחות עשירות, ומה שנקרא בעברית ילדי שמנת, להורים אמריקאים עשירים כקורח, שנתנו להם מיליונים של דולרים מגיל 0 עד גיל 18, השקיעו בהם מיליונים, אם זה בטיולים, אם זה במכוניות, אם זה במה לא. והילד הזה גדל באווירה, כולם פה לשרת אותי. חייבים לי, מגיע לי, מה זאת אומרת שלא ייתנו לי? ואז יוצא מציאות כזאת, שהוא מגיע לגיל 22-3 ורוצה להתחתן, הוא בעצם, ברוב המקרים, לא מסוגל לעשות שום דבר בכוחות עצמו, כלום. הכל זה תמיד בא מאבא, כרטיס אשראי של אבא, נסיעה לארץ, אבא. אבא משלם לאוניברסיטה, אבא קנה את האוטו, אבא משלם את הטלפון, הכל, העוזרת מקפלת את הבגדים, היא עושה לו את הכביסה, היא מסדרת את המיטות, הכל זורק על הרצפה. בעיה היא, מה יקרה אם לאבא כבר לא יהיה כסף עוד כמה שנים? זו השאלה הראשונה. אז החורבן מתפוצץ לו בפנים. מה יהיה אם הוא יתחתן עם אישה אחרת והיא תראה איזה מין בן אדם הוא? תברח לו אחרי חודשיים. מה יקרה אם הוא יצטרך לעבוד אצל אדם אחר או לקחת שותף? הוא יראה שהוא כזה פרזיט, כזה חסר תועלת, מפונק, חסר אחריות. זמנים זה לא זמנים, לקום בבוקר זה לא לקום בבוקר, הוא לא מסוגל, אין לו סיבולת, אין לו כוח סיבולת, הוא לא מסוגל לקבל שום מעמסה על עצמו. וההורים האלה, אף על פי שמאוד אהבו את ילדיהם וכל כך השתדלו באדם, בעצם רצחו אותם בדם קר. על זה הוא מדבר פה, שהאדם שכביכול אוהב את בניו, מרוב האהבה אינו מייסרם ומדריכם לדרך הטובה. לכן סימן אמיתי לאהבה צריך להיות שהאבא, מלבד שצריכים היום בדור הזה לתת אהבה ללא תנאים, המון המון אהבה לילדים, חייבים, אבל חייבים גם להיות קשוחים כשצריך. אם ילד עושה דברים לא בסדר, הוא מנבל את פיו, אם הוא נוגע בדברים שלו שלו, עושה כל מיני דברים שאסור לעשות, חייבים שיהיה לו רסן, ומי שלא מייסר את בנו ולא מרסן אותו, אוי לא, ממה שיבוא לו בעתיד על זה. זה לא צחוק. האהבה השנייה, אהבת הממון. כל בני האדם בעולם אוהבים כסף. מי שאומר, אני לא אוהב טעו כי הוא חמדן, הוא אוהב כסף, אם תבדוק אותו תראה שהוא בעצמו אוהב כסף, לא פחות ואפילו יותר. אבל כמובן שיש בזה מדרגות. יש אדם אוהב כסף, אם בעלו הוא שמח, אם לא הוא מתפקד, ממשיך את חייו. יש אנשים, האהבה שלהם לכסף היא בצורה אובססיבית. אם לא יבוא להם בדרך האמת, יבוא להם בדרך השקר. הם בכוח ישיגו כסף, או בגנבות, או ברמאויות, או בלא יודע מה, דברים נוראים. אנשים הגיעו לשפל המדרגה, העיקר שיהיה להם כסף. מכרו את עצמם לכל מיני דברים שאני לא רוצה אפילו להגיד אותם, אם זה סמים, אם זה דברים אסורים, אם זה יחסים אסורים, כל מיני דברים, וכל זה מרוב התאווה הגדולה לחיות חיי לוקסוס.
מרוב אהבה אל הכסף. עכשיו תראו רבותיי, אין אדם שלא אוהב כסף. אפילו איזה אחד שנסע לצפת שם להיות היפי בערים, עם איזה כבשה וחליל, והוא מחבס בידיים את הבגדים, והוא התנתק מהעולם הזה, ואין לו לא מחשב ולא טלפון, והוא יש לו איזה תרנגול שמטיל לו ביצים, מטילה לו ביצים, והוא, איך אומרים, חי מכלום. ב-400-300 דולר הוא מסתדר כל החודש. גם אדם כזה אוהב כסף, אם תיקח לו את ה-300-400 שהוא צריך כדי לחיות, תראה שהוא נהיה חיית טרף. על זה הוא מוכן להילחם. למה? הוא צריך את זה. אין ברירה, הוא אוהב את זה בגלל שהוא צריך את זה. את הקצת שהוא צריך, הוא אוהב. אי אפשר להגיד, אני לא אוהב, מצידי למות, אין בעיה. לא מוצאים כאלה אנשים. נכון שהוא לא מטריאליסטי והוא לא מחפש עוד ועוד ועוד ועוד, נכון. אבל הוא לא יכול להגיד, אני לא אוהב כסף. כי מה הראיה? אם האדם אומר לך, אני איש פשוט, הכי פשוט בעולם. לא מעניין אותי לא מכוניות, לא תכשיטים, לא בגדים, לא בתים, לא כלום. תן לי פת ולך, איך אומרים, פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ועל הארץ אתה ישן, וחיי צער אתה חי. זה מה שאני רוצה להיות. תגיד לו, אתה יודע מה? אתה אברך, אתה מקבל 500 דולר בחודש, תן לי אותם, אני צריך כסף, תן לי. מה הוא יגיד? לא, מה פתאום? תן! תמשוך לו את זה בכוח מהיד. הוא ילחם איתך. מה, אתה לא מתבייש? מה קרה? אמרת שאתה לא אוהב כסף. זאת אומרת, קצת אהבה יש לכל אחד. לא על זה מדובר. זה טבעי, אין נגד זה שום טענה. על מה מדובר? שימו לב. מרוב תשוקתו אל הממון, לא יהיה מסע ומתן שלו באמונה. הוא רוצה להתעשר. הוא לא רוצה רק להתקיים. הוא רוצה להתעשר בכל מחיר. וחומד ועושק וגוזל כדי להרבות הון. כל מחיר. ומרוב חמדת העושר יקפוץ ידו מן הצדקה ויצר עין. מקצץ בצדקות, מקנה שאחרים מצליחים, לא מסוגל לתת כלום לאף אחד, ולא רק זה, גוזל של אחרים עושה עושר שלו ביושר. מה כתוב עליו? בחצי ימיו יעזבנו. או שימות צעיר, או שהכסף יעזוב אותו בגיל מסוים, כן? ואחריתו ינבל, יתנבל. אז עכשיו מה רואים מכאן? שיש אנשים שמרוב אהבת ממון שלהם, ישיגו בכל מחיר, יגנבו, ימכרו סמים, יזייפו, מה לא, יגנבו צ'קים. אהבה שלישית, אהבת נשים. בן אדם נורמלי, שהשם ברא אותו נורמלי, הכוונה ללא הפרעות נפשיות או בעיות של פיגור שכלי או כל הדברים האלה, מטבעו אוהב את המין השני. לצערנו הרב, העולם כל כך נהיה מתונף מבחינה רוחנית, שהיום כבר אחוז גדול בציבור אוהב את בני מינו. אנשים איבדו צלם אנוש, איבדו, אין להם כבר גדר של בני אדם עליהם. כי אפילו מה שהם עושים, בעלי חיים לא עושים. אפילו אצל בעלי חיים לא מוצאים כזו מרידה נגד בורא עולם. קל וחומר אדם שהוא בר דעת, שהוא מבין עניין, והוא רואה שהשם ברא זכר ונקבה, וככה זה אמור להיות. לא רק שיש לו סטייה ומחלת נפש, אלא הוא עסוק בלשכנע את כל העולם שהוא הצודק וכולכם חשוכים ופרימיטיביים. מי שלא כמוני הוא פושע. מי שלא כמוני הוא חשוך, מי שלא כמוני הוא גזען, מי שלא כמוני הוא פרימיטיבי. אני הנאור, אני המשכיל, אני מבין באהבה, אני ואני ואני. רק מה הבעיה? שכל האנשים האלה שנראים עליזים ושמחים ורוקדים, אין אומללים יותר מהם בעולם. בכיוון שהנשמה של האדם תמיד תסבול כשהיא חיה בשקר. אולי הגוף ייהנה, אולי יהיה לו פנטזיות, אבל הנשמה תמיד היא בחושך נוראי, סובלת מאוד. הם סובלים מזה מאוד, ולכן אחוז ההתאבדות הכי גדול זה בקהילה שלהם. בטח, יש שם התאבדויות על שמאל ועל ימין. והרבה שם לוקחים כדורים נגד דיכאון. כל העולם היום כבר על כדורים לדיכאון, אבל שם זה במספרים גבוהים מאוד. וכל החיוכים והריקודים כלפי חוץ, הכל הסוואה לחושך הנוראי שהם חיים בו. למה? יש ביניהם הרבה שיש להם הורים נורמליים, והם יודעים שכל יום שהם ככה, ההורים שלהם בצער נורא, וזה מצייר אותם.
יש אנשים שאוהבים ילדים, אז הם רוצים שיהיה להם ילדים, אבל בסטייה שלהם הם לא יכולים הרי להביא ילדים, אז מזה לבד הם סובלים מאוד. אולי אין להם תאוות אישה, יש להם תאוות גבר, אבל בסופו של דבר, שהוא מסתכל על מצבו הכללי, אין אומלל יותר ממנו בעולם. ואני מבטיח לכם, שאם היה שני כפתורים, כפתור ירוק וכפתור אדום, והייתם מביאים את כל הגאים, שאף פעם לא הבנתי על מה הם מתגאים בדיוק, אבל קוראים לעצמם גאים, שהם באים ותגיד לו, הנה עכשיו אתה נכנס לחדר הזה, אף אחד לא שם, רק אתה והשני כפתורים האלה. אם תלחץ על הירוק, אתה הופך להיות אדם נורמלי. תאהב נשים, יהיה לך תאוות נשים, תוכל להתחתן, להביא ילדים, וכל מה התאוות שיש לך היום, יהיה לך רק לנשים במקום לגברים. אם תלחץ על האדום, תישאר גאה כמו שאתה, ליז. כמה מהם אתם חושבים שילחצו על האדום? אם אחוז מהם ילחצו על האדום, זאת תהיה הפתעת חיי. אחרי כל הרעש והצלצולים, ואנחנו ואנחנו, ואנחנו שמחים ומאושרים ורוקדים ברחובות וכו', כי יש להם מחלת נפש. זה סוג של מחלת נפש. יש המון מחלות נפש היום בעולם. ואם הם היו יכולים לצאת מזה, הם היו יוצאים מזה. זה מחלה שקשה מאוד לצאת ממנה. אני זכיתי כמה כאלה ליישר להם את הראש והם התחתנו. אבל אני מעיד שזה משימה כמעט בלתי אפשרית. יש כאלה שנולדים עם זה, יש כאלה זה מגלגול שעבר, ויש כאלה זה נהיה להם בגלגול הזה. שהם היו עד גיל מסוים סטרייטים, ומגיל מסוים הם פתאום התחילו לעשות דברים מסוימים, ועד שנמשכו אחרי זה, כמו אדם שמתחיל עם סמים ונמשך ונמשך ונמשך. זה מסכנים ככה. תראה, אנחנו לא שופטים אף אחד. לא תפקידנו, אנחנו לא מוצאים להורג אף אחד, אנחנו לא משמיצים אף אחד. רחמנו אליהם, הם בני עם ישראל, מה? אנחנו הרי כל תפקידנו לקרב כמה שיותר יהודים לקדוש ברוך הוא. לא אנחנו תפקידנו לשפוט אף אחד, אלא מה? תפקידנו להגיד מה כתוב בתורה. כי העם ברובו אינו מבין בכלל, אין לו מושג מה כתוב בתורה. אנשים שגדלו לתוך המציאות החילונית, הם לא מבינים שיש בזה אבון נורא לעשות את המעשים האלה שהם עושים. יש הרבה מהם, אחרי ששומעים את הדרשות האלה, עושים חשבון נפש ומבינים שמצבם עגום ומנסים ללכת לטיפול. חלק מצליחים, חלק לא, אבל דבר אחד אין עליו ויכוח, שבורא עולם ידע שיש אנשים כאלה וידע שיש סטייה כזאת וידע אז כבר, בזמן מתן תורה הוא דיבר על זה בתורה וידע שיהיה קשה מאוד לצאת מזה ונתן על זה עונש מוות בסקילה וקראת לנשמה בעולם הבא. סימן שלמרות כל הכאב, למרות כל הסבל, למרות כל המסכנות, למרות כל הקושי, בורא עולם מצפה מכל אדם, בין ביש לו תאוות נשים, בין ביש לו תאוות גברים, מכל אדם לא לעבור על חוקי התורה, מה שקל או מה שקשה. ואפילו מה שקשה מאוד. ואם בורא עולם נתן על זה עונש מוות, לא אני ולא אתה ולא עוד מיליארד כמונו, יש לנו בכלל פתחון פה לצייץ או להביע דעתנו אחרת ממה שבורא עולם אמר. אם נזכה להבין למה הוא כל כך מחמיר עם העבירה הזאת, נבין. ואם לא, לא נבין. דבר אחד בטוח. בתורה שלנו, שנתן אותה זה שברא אותה עולם ואותי ואותך, והוא גם ברא את הסטייה הזאת, זה חלק מהעולם, זה מהתפריט שיש לעולם להציע. הוא גם ברא חזיר, הוא גם ברא סמים, הוא גם ברא כל מיני דברים אחרים. אפשר להשתמש בהם לטוב, אפשר להשתמש בהם לרע. ויש כאלה ויש כאלה. דבר אחד בטוח, מה שכתוב שאסור, כל מי שמנסה לסלף את התורה ולעוות אותה, ולעשות אותה יותר מודרנית שתתאים להיום, הוא בגדר יהודי רפורמי. ורפורמים מזמן הפסיקו להיות יהודים, מזמן. אין שום קשר בינם לבין יהדות. הם לא שומרים מצווה אחת מהתורה, הם לא מקיימים הלכה אחת, וכמעט כולם כבר גויים לפי ההלכה, כי הם התחתנו כבר הרבה הרבה דורות עם גויים, כבר 200 שנה התנועה הרפורמית, מתחתנים כולם עם גויים, בלי שום חשבון, אין להם שום בעיה להתחתן עם גויים. לא, יש הלכה ויש מסורת, אבל אתה צריך להבין מה הנקודה. הנקודה היא ככה, יש מנהגים.
כשאנחנו אומרים, זה מנהגים שעברו אצלנו במסורת, אנחנו מתכוונים שיש לבוש ומאכלים וכל מיני דברים מסוימים. למשל, יש דברים שרק מרוקאים עושים, יש דברים שרק פרסים עושים, יש מנהגי אשכנז, אבל יש תורה, אני לא מדבר על מנהגים כרי. כתוב שמנהג ישראל תורה היא. ברגע שזה כבר מנהג שהוא כמה דורות, זה כבר חלק אינטגרלי מהתורה, אין לאף אחד רשות לשנות. למה? אם בן אדם יתחיל לערער על מה שכל העולם עושה, סוף העולם היא שגם יערערו על התורה. אז אתה נוגד למה שאמרת לפני כמה שנים? למה? ספרדים ושינו את זה בבית. לא, אני לא אמרתי שספרדים שינו. אני אמרתי... ושבים פנים לתורה. לא, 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 לא. אנשים משנים דברים. לא, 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 לא. רפורמים לא שומרים אף מצווה מהתורה. עזוב מנהגים. אני הלוואי שהם רק לא היו שומרים מנהגים. אף מצווה מהתורה הם לא שומרים. לא תפילין, לא תלית, לא שמירת שבת, לא אכילת כשר, מתחתנים עם גויים, אוכלים ביום כיפור, אוכלים חמץ בפסח. כל מה שהגויים עושים גם הם עושים, ומתחתנים עם גויים לכתחילה בלי שום חרטות ושום מסורי מצפון, להפך הם גאים בזה, אז ככה שאתה מבין שהם קרתו את עצמם מעם ישראל. אבל יש בינינו אנשים שמזלזלים במנהגים, הם שומרים שבת כי זה הלכה, הם שומרים, הם מניחים תפילין כי זה הלכה, אבל במנהגים מסוימים הם מזלזלים. אני לא מדבר על אלה, אני לא מדבר על אלה, אני מדבר עכשיו על עם ישראל ככללו, ברובו. מה אני מדבר? עם ישראל כרובו, יש הלכה, וההלכה אומרת שאסור לשנות מהמנהגים. זה מה שכבר השתרש כמנהג ישראל, מה שהחכמים קבעו, מה שעושים כבר 2000 שנה, אין לאף אחד רשות לערער עליו. אבל זה לא הנושא כרגע, בואו לא נסתה לזה יותר מדי. אני רק רוצה לסכם את הפרק הזה, והוא לא פרק קצר. אז התחלנו, אהבה השלישית, אהבת נשים. ואם תהיה לו אישה רעה בעלת גאווה, היא תסיר מליבו את כל המצוות. הכל חייב ללכת לפי דרכה. והיא תמשכהו אחריה, ומרוב האהבה, מרוב שהוא אוהב אותה, הוא פוחד להפסיד אותה. אני פעם הכרתי אדם שאשתו בגדה בו עם איזה מישהו שהיה חבר שלו. כמובן שהוא לא החבר שלו, ככה הוא חשב לפחות. אז עכשיו שני חברים ואשתו מבוגדת בבעלה עם החבר. החבר הזה היה איזה מאפיונר עשיר, והתחילו רינונים באזור שהם גרים, התחילו לרנן עליו אנשים. יום אחד מתקשר אליי איזה אחד, אומר לי, תשמע, החבר שלך הזה, אתה יודע מה, אשתו מצאו אותה בו ומצאו אותה שם, והיא הייתה עם ההוא. אני כבר התחלתי להבין את התמונה. יום אחד פניתי אליו. אמרתי לו, תשמע, אתה יודע שאני אוהב אותך אהבת נפש. מה הולך פה? מה? סליחה. הייתם צריכים לראות איזה מסכת הכחשות. איך בן אדם מדחיק ומכחיש. מה פתאום? זה רשעות, זה לשון הרע, זה עלילות. יום אחד עבר, יום אחד. תשמעו טוב. למחרת, אני נותן שיעור באיזה מקום. אחרי השיעור, אומרת לי, זה בחורה, אתה יכול לתת לי טרמפ הביתה על הדרך? אין לי איך ללכת, כבר היה שעה 11 בלילה. אמרתי לה, כן, נדליק את האור באוטו, רחוב ראשי, שלא יהיה ייחוד. התחלנו לנסוע, נסיעה של 10 דקות, 7 דקות. עוברים מחנות מסוימת. אני אומר, מה, הם פתוחים עד שעה כזאת? היא אומרת, מה, אתה מכיר את החנות הזאת? אני אומר, כן, זה חבר שלי בעל הבית. אמרת לי, מה, כן? אני לפעמים עושה בייביסיטר לילדים שלו. זה על זה אותו אחד אני מדבר. אמרתי לה, כן. היא אומרת, תגיד, אתה יודע את הסיפור שלו ושל אשתו? יום למחרת שהוא טלפן, וזה הכחיש הכל. אני אומר לה, שמעתי משהו, אני לא בטוח. מה את יודעת? אומרת לי, הוא הולך לחנות, הוא עובד עד שעה מאוחרת, הוא בא, לוקח את אשתו. מספר עכשיו, היא מספרת לי את כל העלילה, איך היא צ'יק צ'ק מתאפרת, נוסעת, חוזרת. היא אומרת, מותר לי בכלל להיות בייביסיטר של אישה כזאת, שאני יודע שהיא הולכת ועושה כאלה מעשים? אתם מכירים אותי, אני כבר באותו לילה לא ישנתי, מרוב שהייתי עצוב וזועם, שניהם ביחד. למחרת על הבוקר אמרתי לו, תשמע, חביבי, אתה לא יכול לחיות בשקר, זה לא פייר שאתה תמשיך לחיות ככה עוד כמה שנים, זה נגד התורה גם.
נגד התורה. זה נגד התורה. אתם שומעים? לא, מה לא, אמרתי לו, עזוב שטויות. משמיים יראו לי שאני צריך לשים לזה סוף. אני מסדר לך תור בבית דין. תוך יום, תתקשר אליה, תגיד לה שמחר אתם מתגרשים. לא, לא, מה פתאום זה? אמרתי לו, אני לא עוזב אותך. אני מחר בא, לוקח אותך אישית. אם אתה לא תבוא, אני בא אליך לך. אני לא עוזב אותך עד שאתה לא מתגרש. אסור לך להיות איתה. יש את איש שזנתה על בעלה, אי אפשר להישאר איתה. נתתי לו את האומץ, מסכן. סידרתי לו בבית דין, הלך, התגרש באותו יום, למחרת. עברו כמה ימים, אמרתי לו משפט, לא יודע איך היה לי אומץ להגיד לו כזה משפט, אתם יודעים, אני הכי רחוק מלהיות בבא, לא סובל את כל ההצגות האלה וכל זה, אבל כדי לחזק אותו, הייתי חייב להגיד לו איזה משהו. יצא לי נבואה מהפה, ממש נבואה יצא לי. אמרתי לו, בעזרת השם, בזכות זה שאתה עושה את הכל לשם שמיים, אפילו שאתה אוהב אותה והכל, ואתה מוותר על זה, בגלל שזה נגד ההלכה לחיות איתה, השם ישלח לך מישהי פי אלף יותר טובה, ממנה תוך חודש. לא יודע, קצה לי את זה מהפה, תוך חודש. לא עבר חודש, חודש וחצי, הבן אדם תפס אחת מארץ האגדות. גם דתייה, גם יפהפייה, גם צדיקה, גם טובת לב, שוגעת עליו. כל החיים שלו קיבלו תפנית. הוא אומר לי, עוד מיליון שנה אני לא אפסיק להודות לך. הצלת אותי מכזה, ואז הוא נפתח בפניי וסיפר לי מה הוא היה עובר. פשוט לא נתפס בשכל איך בן אדם מהאהבה שלו לאישה מסוגל להבליג ולהעלים עין מדברים הכי מתואבים שיש בחיים, בחיים של כל העולם, לא רק אצל יהודים. לא יודע אם זה עיוורון או זה עיוורון מבחירה. אז תראו מה כתוב כאן. שהיא תמשכהו אחריה, ומרוב אהבה אינו מעיז פניו נגדה, פוחד מנה, פוחד לדבר, ושומע להצתה. והיא תביאהו לידי מעללים רעים. וגם מרוב אהבתו בנשים, עכשיו חזרו לדבר על רווק, אפילו נשוי, מרוב שהוא אוהב נשים, הסתכל בהם תדיר. התחלתי להסביר, אדם נורמלי אוהב נשים, ויש לו משיכה לנשים. אבל התורה נתנה כללים. מותר אישה אחת, מותר להתחתן איתה, וצריכים להיות נאמן, צריכים לשמור על העיניים, וצריכים לשמור נידה, ואסור להתעסק עם נשים אחרות, ואסור לדבר איתם, וכל הדברים שלצערנו הרב, העולם נהיה הפקרות אחת גדולה. אם אדם לא יחיה לפי הכללים האלה, אין מציאות שהוא לא נופל. אין מציאות כזאת. התורה היום היא יותר קריטית מאי פעם. כי הסבתות שלנו, מי יעיז לבגוד אז? ראיתם את הסבתות, כל רגע מחסות את הראש, הם ידעו בכלל מה זה לבגוד. העולם אחרת היה, נכון, לא להבין אותי לא נכון. אני מדבר באופן כללי. תמיד היה זנות, תמיד היה בגידות, תמיד היה את כל הדברים שיש היום. תמיד היה. היה במצרים, היה בכל מיני מדינות, היה. אבל לא היה בצורה כמו שיש היום. זאת אומרת, היום זה כבר נהיה ללא בושה בכלל. למשל, אישה שעבדה בזנות, היה לה אומץ לפרסם את זה כמו היום? לא מתביישת בכלל? ברש גלי, נערות ליווי, עם אחד בן 80, היא בת 20, אין לה בכלל בושה בכלל, יושבת באיזה מרצדס פתוחה ומשוויצה, או שאיזה דוגמנית שמופיעה בשיא הפריצות, עוד משוויצה באיזה שמרים תמונות שלה, וכל העם בא להם להקיא מהחוסר צניעות שלה, ולה היא עוד משוויצה, והוא, תראו מי אני, כן? איבדנו את גדרי הבושה, איבדנו את גדרי הצניעות, אבל תראו רבותיי, זה שאתה, יש לך תאוות לאוכל, ותאוות לזה, ותאוות לנשים, זה טבעי לחלוטין, רק מה? לממש את התאוות שלך בצורה אסורה, זה איסור חמור מהתורה, אסור את זה. לכן אתה צריך לעשות לעצמך גדרים, להקפיד מאוד על מה שהתורה התירה ומה שהתורה אסרה, ולא לזוז מילימטר מהתורה. אין מקום למודרניזציה פה. כל מודרניזציה בתחום הצניעות מביאה חורבן על הבית. לא סתם חז"ל קראו לאישה ביתו של האדם. זה כל הבית, כל הברכה, כל הנישואים, כל הפרנסה, כל הבריאות, כל הילדים, הצלחה בילדים, זה הכל טמון באישה. יש לך אישה עם בושה,
וכבוד וצניעות וכולי, יש לך הצלחה. יש לך אישה שחצנית, גפתנית, פה, שם ירחם, איבדה צלם אנוש, מורדת בך, מגדפת, מקללת. כל כך הרבה גברים מסכנים יש היום. הגענו לדור של גברים מוקים. מי שמע כזה דבר שגברים יבואו למשטרה להתלונן שאשתו מכה אותו? איפה הגענו לדור כזה? זה לא יאומן שהדברים האלה קורים בימינו. שומעים? לכן אדם כזה, מתוך רדיפת התאוות שלו, ובמקרה הזה רדיפת נשים, ידבר נבלות ויבוא לידי ניאוף. עד כדי אשת איש אפילו, שזה יותר גרוע מרצח. עדיף שאדם ייפול לתוך אש ולא ייגע ביד של אשת איש. אפילו להסתכל בה זה איסור דאורייתא חמור. אדם מסתכל על אישה נשואה ויש לו תאווה אליה, מתאווה אליה, זה איסור חמור מהתורה, הרבה יותר גרוע מלאכול חזיר. יש הרבה חילונים, תגיד לו יאללה, סטייק חזיר, תרביץ. שתגעת, מה, אני אמות לאוכל חזיר. כל היום מסתכל על נשים ברחוב, נשואות, באות אליו לחנות. פי מיליון יותר גרוע מלאכול חזיר, וגם בכמויות אדירות. ואנשים לא מבינים כמה זה חמור. אהבה הרביעית, אהבת קרוביו, אביו, אמו, אחיו, אחיותיו, ושאר קרוביו. וחברים, מתוך אהבתם, מרוב שאתה אוהב אותם, תמיד לא תהיה אובייקטיבי. אם בא מישהו אומר, היה לי ריב עם רובן, רובן זה אחיך. ישר אתה מוצא איך להצדיק את רובן. אתה לא מסוגל להיות ישר. למה? זה אחיך נגד אדם זר. זה בן שלך בישיבה נגד ילד אחר. באופן טבעי אתה מסתכל על הילד השני כאשם, עוד לפני שבכלל ביררת את הפרטים. אם מישהו אומר לך, אבא שלך גנב אותי בעסק, מיד אתה אומר בלב שלך, זה הגנב, רמה, איך אתה מדבר על אבא שלי? אתה לא מסוגל לחשוב, אולי באמת הוא צודק, אולי אבא שלי נכשל. אז ככה, לעולם יעזור ויגן ויחסה עליהם. גם אם פרצו פרצות רבות, גם אם אתה יודע שהם עושים דברים לא בסדר, מילא, אדם, ילד, אין לו רשות לדבר נגד אבא שלו. גם אם הוא יודע שאבא שלו גנב, אסור לו ללכת ולהגיד, אני יודע שאבא שלי גנב, אסור לו לדבר ככה. אני יודע שאבא שלי ככה, אני יודע ש... אבל ללכת ולהצדיק ולסלף ולשקר זה איסור מהתורה, אסור לעשות את זה. ידברו איתך, מה אני יודע? אני לא יודע כלום. עזוב, אל תערב אותי בזה. לא יודע. זהו זה. לא רוצה לשמוע. כן? למה? אדם שיצא נגד אביו, אי אפשר כזה דבר. טוב, זו, זה אביו, הביא אותו לעולם, צריך גם כבוד, כן? וגם שומע לעצתם, שזה תמיד בדרך כלל נגד הצה, נגד התורה, נגד הדת. אחד אמר לי, אבא שלי אמר לי היום, שלשום הוא אמר לי, מארץ. הוא אמר לי, אנחנו הולכים לחתונה של איזה בן דוד, חתונה חילונית למהדרין. מעורב, מוזיקה של גויים. אמרתי לאבא שלי, אני לא יכול לבוא לחתונה, זו חתונה מעורבת. אני לא יכול להיות שם, אסור. אבא שלי אמר לי, תמיד פחדתי שנגיע ליום הזה. והתחיל להפעיל עליו לחצים של מחבש, שהוא חייב לבוא לחתונה, כרגיל, אם לא אני אעיף אותך מפה, גמרתי איתך, מכירים את זה, כן? ועכשיו הוא שואל מה לעשות, האם מותר לעשות איסור מהתורה, כדי שאבא שלו ירד ממנו, כי הוא אנוס, או שאין ברירה, אתה רוצה לזרוק אותי, אני שן בפארק, אבל אני לא אעשה דבר נגד רצון השם. לא. מה פתאום? כתוב, כבד את אביך ואת אמך, אני השם. כל עוד הם לא אומרים לך לעשות שום דבר נגדי. ברגע שמייעצים לך או כופים עליך לעשות איסור אחד מהתורה או מדרבנן, אסור לשמוע להם. זה ההלכה. אסור, לטובתם אסור לשמוע להם. למה? אם אתה שומע להם, הם עכשיו נענשים כמחטיאי הרבים. חוטא ומחטיא. הם גורמים לך לחטוא, אסור לשמוע להם. אם אבא שלך יגיד לך, תרצח את השותף שלי. הוא עלה לי על העצבים. קח אקדח לך, תהרוג אותו אם לא גמרתי איתך. תלך לרצוח אותו? יש גבולות, יש כל דבר. מי קבע מהם הגבולות? אתה קובע, בן אדם, ההיגיון קובע. אין כזה דבר, הבן אדם. בן אדם, היגיון של בן אדם, מתבטל בהיגיון של השם. יש ספר הוראות, תורה מלשון הוראה. אתה יודע, בקורס טייס מלמדים את הטייסים. כל מה שאתה חושב, כל מה שאתה מבין, כל מה שאתה משוכנע, בדיוק, זרוק לפח, הכל מה שהמחשב מראה. אותו דבר אני אומר לך היום, לנו, אנחנו חכמים, כולנו חכמים, כולנו נבונים,
לא כולנו יודעים את התורה לצערנו. פעם אפשר היה להגיד, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. היום אף אחד לא יודע את התורה. אני כבר אומר לך מראש. אז עזוב את זה רגע. אבל כולנו חכמים, יש לנו חוכמת חיים, ראינו, יש לנו ניסיון, במיוחד אלה עם השיער הלבן. יש לנו ניסיון חיים. הניסיון חיים שלנו הוא אפס אפסים, כשזה סותר את מה שכתוב בתורה. כל עוד זה מתאים, או שזה לא סותר את מה שכתוב בתורה, לך עם ההיגיון והשכל שלך, אין בעיה. ברגע שזה סותר אפילו במקצת את מה שכתוב בתורה, אתה צריך להוריד את האגו מיד, ולהגיד, אני לתומי חשבתי שזאת האמת, והתברר לי שהאמת זה הפוך מדעתי, לכן אני מבטל את דעתי על פי דעת האמת. יתרה מזאת, אתה יודע, בזמן חז"ל היה מחלוקות, יחיד נגד רבים. התורה, הלכה אומרת, יחיד ורבים, הלכה כרבים. היו גדולי עולם, כגון רבי עקיבא. לא היה בהיסטוריה האדם כרבי עקיבא, בגדלות שלו. לא היה. מעולם, בעולם, בכדור הארץ, אף האדם לא הגיע למדרגה של רבי עקיבא. אפילו לא משה רבנו, שקיבל את כל התורה על מגש מהשם. ורבי עקיבא השיג את זה, התחיל בגיל 40 עד גיל 120. ב-80 שנה ההשגות שלו עברו את כל מי שחי פה בכדור הארץ אי פעם. ורבי עקיבא, כמה פעמים בגמרא מובא שהוא עשה משהו, והתלמיד שלו שאל אותו, רבנו, אתה סובר הפוך, למה אתה עושה הפוך מדעתך? רבי עקיבא ענה, מה אעשה שחבריי פסקו ככה? אני דעתי לעשות הפוך. אבל הרבנים הם רבים, והם פסקו ככה לעשות. אני מבטל את דעתי בפני דעתם. למה? רבי עקיבא יותר חכם מהם. אם יש רופא 50 שנה מנתח מוח, מספר אחד בעולם, והוא בא לכנס, ויש שם 1,000 מנתחי מוח רגילים, פשוטים, מתחילים, שנה, חצי שנה, אבל הוא 50 שנה. מכיר את המוח על בוריו, כן? והוא אומר ככה, והם אומרים הפוך. למי נשמע? עדיין לפעמים אומרים שברור שמן הסתם זה הוא, הצודק, אבל... הוא יודע את המוח יותר מהם. הם יכול להיות כולם צודקים עד למסוים, מנקודה מסוים, כי אין להם את כל הידע שלו. אם אין להם את כל התמונה, ודאי שלא היו אומרים את מה שהם אומרים. עכשיו, רבי עקיבא ורבי מאיר, הם היו חכמים יוצאי דופן, בחריפות, גם רבי שמעון. זה היה לא רק חכמים, זה לא רק היו חז"ל, הם היו היהלום שבכתר. ורואים שכתוב למשל, למה ההלכה לא כרבי מאיר? שלא ירדו חכמים לסוף דעתו. הוא היה במדרגה כל כך גבוהה, הם לא הצליחו לקלוט את העמקות שלו. אז לא, הם לא יכלו להגיע לרמה שלו, הם היו קצת פחות. וההלכה כמותם, לא כמותו. למה? התורה נתנה כללים. יחיד ורבים, הלכה כרבים. גם אם יצא שהיחיד צדק. שים לב, יבוא, יום אחד יבוא משיח, נשאל אותו, תגיד, רבי עקיבא אמר ככה וחכמים הרוג, מי צדק? רבי עקיבא צדק. ככה השם מתכוון. אז למה עשינו 2,000 שנה כמותם? כי ככה השם אמר. והוא בעצמו עשה כמותם. מה אתה רואה מכאן? שאי אפשר לזוז מילימטר מהכללים של התורה. זה כמו המחשב של הטייס. מיליון אחוז אני משוכנע שזו הדרך. תורה אומרת ככה, נגמר הסיפור. לא מתווכח. חשבתי שזה כך וכך, השם אמר שזה עונש מוות כזה דבר, מי אני לדבר? לא מבין, לא זכיתי להבין. מה, אני צריך להבין הכל? מה אני? הרמב״ם אומר, אילו ידעתיו הייתיו. אם הייתי יודע דעת עליון הכל, אז אני הייתי השם. זאת אומרת, הוא היחיד שמבין את עצמו. אף אחד לא יכול להבין אותו, כן? אלה שהתקרבו הכי הרבה להבין את דעתו של השם בהיסטוריה, מי הם היו? משה רבנו ובלעם. בלעם, אתה מה? יודע דעת עליון כתוב עליו. אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איך הוא הגיע לכזה השגה? קודם כל, יש, לפי הקבלה, יש סודות עצומים מי זה היה בליין, בלעם. לבן הארמי, הוא התגלגל, כל מיני דברים. טוב. אבל עזוב עכשיו את העניינים הסודיים, שמה לנו בנסתרות. הקדוש ברוך הוא היה צריך לתת לגויים מנהיג שקול כמשה. מה שמשה, ככה אצלם. עכשיו תשאל, למה הוא לא נתן להם מנהיג כמשה צדיק? אלא הגויים מה מעריצים?
מה שהם מעריצים זה מה שנתנו להם. המנהיג נקבע לפי רמת העם. אם העם מודרני, חי חיי זיוף, חיי שקר, חיי הוללות, המנהיג שיהיה להם זה אחד מהחבר'ה. מי יהיה? אבל אם זה אנשים גדורים ופרושים וצנועים ושומרים על העיניים ועל יושר ועל אהבת השם וחסד, איזה מנהיג יהיה להם? אחד מהם. אין פה חוכמות בכלל. מובן? לכן, מהגויים זה מה שיצא, זה מה שהם מעריצים, זה מה שהם קיבלו. הם עדיין מאמינים בקדוש ברוך הוא? להאמין בקדוש ברוך הוא זה לא איזה מעלה גדולה, אתה מצייר את זה כאילו שזה איזה הישג גדול. כל כלב מאמין היום בקדוש ברוך הוא, שמתקיפים חיה בטבע עם הרימת הראש לשמיים. כל ערבי בעולם מאמין בהשם כמעט, כל גוי מאמין בהשם. גם החילונים בארץ שצועקים אני אתאיסט ועדיין מאמינים בהשם. כשיהיה להם סרטן אני מבטיח לך הם יצעקו לו, אלוקים, למה לי, למה לי? שהמס הכנסה יקרא להם, הם למי יצעקו? לסבתא שלהם? בבתי חולים כולם דתיים, אלא מה אני רוצה לומר לך? שמע טוב. אין אתאיסטים, זה הכל בלוף. כולם. זה מה שאני אומר. כן, אבל רגע, צריך להבין. עכשיו, כולם מאמינים בהשם. זה לא איזה משהו עכשיו יוצא מגדרו. כי אדם שלא מאמין שיש לעולם הזה בורא, הוא פשוט חולה נפש שוטה. צריך לשים אותו להיות משוגעים. זה רק אתה מבין שאני נוגד. זה לא אומר שאני באמת נוגד. אתה מבין. תסביר לי איך הבנת שאני נוגד את מה שאמרתי. אתה אומר שהם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא לפני שניות. לא אמרתי את זה. אמרתי שהם אנשים שבחרו חיי הוללות, חיי הפקרות, חיי שקר, חיי גזל, חיי עבירות עם נשים ובעלי חיים, יצא להם מנהיג כמותם. לא אמרתי שהם לא מאמינים בהשם. חסר חרדים. הם לא מאמינים בזה שהם לא קוזרים. רגע. היום כן. תודה רבה. היום. ויש להם את הקדוש ברוך הוא. בגלל זה היום. לא, אבל בגלל זה היום יש רבנים, השם מרחי יצילנו מהם. אתה לא רואה כל חודש, חודשיים פרשייה חדשה? שנייה. אבל יש מקומות שאין את זה. למשל, לך, יש כמה ישיבות קדושות בירושלים, שם יש צדיקים אמיתיים, לא זזים מילימטר מהגמרה, מההלכה, חייך הפשטות. לך תראה איזה רבנים יש להם. איזה רבנים, איזה... אני למשל הייתי בישיבה בהרצליה. יש רק ישיבה אחת בהרצליה, של נערים. יש להם רב, הרב שמואלי. זה אח של הרב בניהו שמואלי, הרב מאיר שמואלי. הוא תלמיד חכם, מקובל, צדיק, ענב. בעל מידות, כל המעלות בקיצור. שומע? באתי לישיבה. עכשיו, אני את הרב הכרתי לפני הישיבה. כלומר, הכרתי אותו, דיברתי איתו, כולי, טוב. לא הכרתי אותו לעומק, אבל הכרתי אותו בצורה שטחית. כבר הוא עשה עליי רושם טוב לפני שבאתי לישיבה שלו. וגם כמה פעמים באתי לדבר שם, אז היה רק שעה והלכתי. לא מזמן הייתי בארץ, עשיתי איתם שבתון. היה שם קרוב ל-80 בחורים. אני חושב מגיל 16 עד גיל 30 לדעתי, משהו כזה. אתה שומע 80 בחורים, אחד מלאך, לא תאמין איזה בחורים. יש רמה, יש מנהיג, יש מנהיג, יש רמה, זה כמו חרב פיפיות. המנהיג מעלה את הרמה והאנשים מליחים את המנהיג. הבנת? למשל, התלמידים האלה לא היו מחזיקים מעמד עם אחד מודרני מזויף, בלוף, שמחפש רק את העולם הזה. לא היו מחזיקים מעמד איתו חודש. חד צדיק יסוד עולם לא היה מחזיק במקום של אנשים מזויפים יומיים. לא יכול להחזיק שם מעמד. איך אומרים? מין מצא את מינו. בא עורב אצל הזרזיר. שאתה רואה רשעים, הרבה רשעים, המנהיג שלהם הוא כמותם. שאתה רואה מקום של צדיקים, המנהיג שלהם כמותם. צדיקים לא ממליכים על עצמם רשע. צדיק לא יכול להיות מלך של רשעים שיעשו לו עבירות מול העיניים, תוך יום יומיים הוא ישתגע. הוא לא יוכל לעמוד, הוא לא יכול להחזיק מעמד. אתה, לפני שתי שניות, נכנסת את כל הגויים. איפה הוא מביא את השטויות האלה? בגלל האמונה שלהם, סליחה. בגלל האמונה שלהם, הם כאלה. היהודים... אנחנו דיברנו על תקופת בלעם. אני לא... מה שכתוב בתורה, בתקופת בלעם, הם היו פרוצים בעריות, ועבודה זרה, וזימה, והקדוש ברוך הוא אמר, איך שאתם מגיעים לארץ, תתארו את כל הארץ מהטומאה שלהם, כי כתוב בתורה, את כל התועבות האלה עשו הגויים ועקוץ בם, ירדו לי מהעיניים, מה זה עקוץ מלשון קץ?
שאלת אותי למה להם היה... אני שאלתי ואתה... יש להם שש מצוות נועה. שבע מצוות. אין שום... יש גויים צדיקים, יש גויים רשעים. אבל אתה צריך לדעת, אנחנו דיברנו על איך לייצא לגויים את בלעם. למה הם לא קיבלו את משה? הם לא היו מחזיקים מעמד עם משה 10 שניות, ומשה לא היה מחזיק איתם 2 שניות. אתה לא מבין, מין מצא את מינו, מודרנים רוצים רב מודרני, רפורמים רוצים רב מודרני, אתה לא מבין, חצי מהקהילה גייז, הם רוצים רב גיי, שיבין אותם, שיהיה כמותם, מה אתה לא מבין? קהילה של אנשים, אנשי עסקים, שרק כסף מעניין אותם, רוצים רב שייתן להם לעשות כאוות נפשם, לא רוצים אחד שיבוא וידבר על גזל ועל ריבית ועל על כבוד ועל גאווה ועל רדיפת ממון, הם לא מחפשים לשמוע כאלה דברים. אנשים שמופקרים בעריות, הם רוצים רב שייתן להם על הראש? אדם שלא בא לתפילות, בא ב-10 בבוקר בשבת מופיע, הוא רוצה רב שיצעק שצריכים לבוא בזמן? רוב האנשים שונאים תוכחה, מחפשים מישהו כמותם. הרבה רבנים אמרו לי, אתה תבוא, תיתן דרשה בנושא צניעות אצלי בבית הכנסת, תדבר על פאות, תדבר על בגדים, תדבר על כסף, תדבר על זה. למה הם לא מדברים? כי יפטרו אותם למחרת בבוקר. יש בורד, הנהלה. יראו שהרב נהיה יותר מדי דתי, יפטרו אותו למחרת. אז הוא עושה חשבון. מה הקהילה תרוויח? יפטרו אותי, יביאו במקומי רפורמי. יתיר להם לנסוע בשבת. מילא, אני עוד עשיתי פה גדרים. אני מציל אותם מ-50% מהעבירות. יביאו במקומי איזה מזויף שהוא לגמרי חילוני, לא שומר מצוות בכלל. הוא הכל יתיר להם. העיקר תתרמו, זהו. אני עוד עומד בפרץ, אני מונע מה שאפשר, אבל יש דברים שאני לא יכול להבליג, אסור לי להבליג, אבל אם אני אדבר, יפטרו אותי, אז מה אני עושה? מביא מישהו מבחוץ, מביא אותי, אני מדבר חזק, הם רוצים לרצוח אותי, בועטים בי, לך מפה, משוגע, פנאט. בדיוק, בדיוק ככה, חייבים, אין ברירה פשוט. מי יגיד להם שהם מתלבשים בחוסר צניות? מי יגיד להם שאסור לעשות את מה שהם עושים? מי יגיד להם שצריכים לכבד את בית הכנסת? הרי אם הוא יגיד יותר מדי, הוא יעלה להם על העצבים. הבנת מה הולך פה? זה המציאות של העולם. לצערי הרב, אני אומר את זה בכאב גדול, הלוואי שזה לא היה ככה. הבנת? אז לכן בלעם התאים להם, והשם עשה אותו מנהיג שלהם, ומשה התאים לנו. ואתה רואה שאפילו משה סבל איתנו. הוא אמר, שימון האמורים, איך אוכל לשאת אתכם, נמאס לי וזה. אז אתה רואה שאפילו משה התקשה, אתה רואה כמה צרות עשו לו, אז תאר לך אם משה צריך להיות עם העובדי אלילים, משתחווים לפסלים, קיימים יחסים עם בעלי חיים, כל הארץ מלאה בזימה, בגזל, מה אתה לא ראית מה השם עשה בסדום ועמורה ובדור המבול, כל... זה כבר כל זה היה לפני, כן? הרבה לפני. אוקיי, לכן אנחנו מבינים מין מצא את מינו. טוב, אהבה הרביעית אמרנו שהיא אהבת קרוביו, באופן טבעי אתה לא אובייקטיבי. ישר אתה מגן עליהם, אף על פי שאתה לא יודע את האמת. תברר את האמת. אל תהיה חסר אובייקטיביות, אל תתה את הדין, תמיד האמת היא מעל הכל. אהבת החמישית היא אהבת אורך ימים. אדם רוצה לחיות, אף אחד לא רוצה למות. אפילו אנשים סובלים, תגיד לו, בוא אני אתן לך זריקה, תמות, לא, לא, אל תעשה טובה, לא. רוב האנשים לא רוצים למות. נכון שפה ושם יש כאלה שכבר אומרים, די, אני קצתי בחיי. יום המוות יותר טוב מיום ה... זה מה שכתוב, אבל רוב האנשים לא רוצים למות. ראיתי אנשים רגע לפני שהם נפטרו, איך הם פשוט היו נואשים. בכל מחיר רצו לחיות. אפילו רבנים. היה אומר לו, תן לי ברכה, תן לי ברכה. שאל אותו איזה אחד, למה כבוד הרב מבקש מכל אדם פשוט ברכה? כל מי שבא לבקר אותו בבית חולים. הוא אומר, מאיפה אני יודע? מאיפה אני יודע איזה זכות יש לו לבן אדם הזה? זה בעל תשובה וזה, עכשיו אולי הוא ייתן לי איזה ברכה, בזכותו אני אנצל. ראית איך הוא פוחד מן המוות? עכשיו תראה, יש כל מיני דרגות בפחד מן המוות. יש אנשים פוחדים למות בגלל שהם עשירים. כואב להם לעזוב את כל העושר, עד שהשגתי כל כך הרבה, עכשיו אני הולך, לא אכפת להם יום הדין, הם לא דואגים. יש אנשים דואגים יום הדין. הגיע שעת החשבון נפש, חביבי, אי אפשר לברוח, זהו, עד עכשיו רימינו, זייפנו, שיקרנו, עשינו רושם, עוד שעה, שעתיים מתחיל הדין. אז הם אחוזים בבעלה.
כל אדם פוחד מן המוות מסיבה אחרת. אבל דבר אחד בטוח, שהכלל הוא שכמעט כל האנשים בעולם פוחדים למות. וכל אלה שחולים במחלה, אם עכשיו הייתי בא אומר להם, רבותיי, אתם רואים את הנוזל הזה? $5,000 ואתם עוברים במקום. לא רופאים, לא קימו, לא כלום. אני אומר 5,000, כי אני, יש כאלה, אין להם מיליון. יש להם בקושי 5,000. אז אני אומר, אין אדם כמעט שלא היה קונה את זה. אתה מכיר מישהו שחולה במחלה שאומר, לא, לא, עזוב אותי. אני אומר לו, קח, קח בחינם, לא, לא, עדיף לי למות. כולם היו לוקחים, רוצים לחיות. רוב האנשים רוצים לחיות. טוב, רק נבין את זה. אז למה האדם רוצה לחיות? מכל מיני סיבות שאמרתי. אוהב את הכסף, הוא מאוהב, הוא רוצה לראות את הילדים גדלים, הבת שלו מתחתנת עוד חודש. הכל מסיבות אנוכיות. הוא רוצה לחיות מסיבות אנוכיות, לבנות את הבניין, לגמור את הפרויקט, הקבוצה שהוא בעל הבית עוד לא זכתה באליפות, הוא רוצה לפחות עד האליפות לחיות. כל אחד והזה שלו, כן? ואז כיוון שהוא רוצה לחיות, לא יעמוד בניסיון. יש לו ניסיונות. הוא עלול לא לעמוד בניסיונות. זה לא כל כך נוגע לימינו. פעם היו הולכים לעבודה זרה. היו אומרים להם, תלך להוא, לוחש על המכה, עושה כל מיני לחשים, תתרפא. היה כל מיני קוסמים של גויים, שעושים כשפים, וזה לפעמים היה עוזר לאנשים, והאנשים היה להם ניסיונות, הרי זה אסור מהתורה. אסור לעשות את זה. ויש אנשים אמרו, השם, אני אוהב אותך, אבל אני מתפלל לך כבר חצי שנה, ו... מצבי רק מחמיר, הלך לאיזה רופא אלילים, והוא נכשל בעבודה זרה, בכל מיני דברים כאלה. זה לא נוגע כל כך לימינו. האהבה השישית, אהבת הכבוד. אין דבר שאדם אוהב יותר משמשתחווים אליו, ומשפחים אותו, ואומרים עליו דברים טובים, ומחזיקים ממנו, והוא המלך, וכולם חושבים שהוא מושלם, הוא הכי יפה, הוא הכי עשיר, הוא הכי חכם, הוא הכי מבורך, הוא המנהיג, הוא מבין בהכל. יוצא שאפילו אם אתה נותן לאדם כבוד גדול מאוד, רק הערה אחת אמרת עליו, הוא כועס. אמרתי לך 500 שבחים. הערה אחת אמרתי לך, מה אתה כועס? למה אתה לא מתמקד בטוב? לא מעניין אותו. למה נפגע לו הכבוד? איך הוא מעז להגיד עליי את זה, כן? האוהב את הכבוד לא יהיו מעשיו לשם שמיים. גם שומר מצוות, הכל בשביל הרושם. מה אומרים עליי, מה חושבים עליי, אני ואני, אני צדיק, באים אליי, רוצים ברכה. כי כל המצוות שיעשה, הוא ייתן צדקה, הוא יעסוק בתורה או בשאר מצוות, תהיה מחשבתו תמיד לשבח ולכבוד. שפחו אותו, יגידו. וחפץ שיתנו לו כתר וגדולה. וזה הפסד גדול. במעשה העבודה, עבודת השם, שאדם עושה בשביל כבוד וגאווה, זה צרה נוראית. אפילו מי שיש בו תורה ומעשים טובים, הכבוד מוציאו מן האדם. כבר אמרו חז"ל, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. וכל שכן, מי שאין בו תורה ומעשים טובים ורודף אחר הכבוד. כמה מעשיו מגונים. האהבה השביעית, עוד כמה דקות אנחנו מסיימים, האהבה השביעית שהיא הרעה על כל האהבות, אהבת התענוגות והפינוקים. סושי, סטייקים, עוגת קצפת, חליפה כזאת, תכשיטים, מכוניות, חוף הים, ג'טסקי, ביזנס קלאס, פרס קלאס, מזגן, יחטה, כן, לא, אני לא רוצה להיכנס לדברים אחרים, כן? תבינו כבר. אני קורא לך מה כתוב. יראה על כל האהבות. שומעים? והיא אהבת התענוגות והתפנוקים. כגון אכילה ושתייה ושאר הנאות. זנות. בחורות, דיסקוטקים, ברים, חוף הים. ודאי, מאיפה אני קורא לך את זה? הכל מהתנך. התורה מלאה בדוגמאות. מהאנשים שרדפו אחרי ממון, מה היה סופם?
וגם הנביאים נתנו דברי תוכחה לכל אלה שרדפו אחרי העולם הזה. תכף אני אקרא לך כמה פסוקים, תבין. ואוכל תמיד מעדנים, הוא לא יאכל עכשיו לחם עם גבינה, זה לא לכבוד שלו, הוא יחכה עוד שעתיים עד שיגישו את הסטייקים, כן? והולך לבית המשתה תדיר, הוא אוהב כל הזמן וויסקי משובח וזה, וישכח את בוראו, איפה זה כתוב? ואכלת ושבעת, ואכלת ושבעת, שומעים? מה כתוב מיד אחרי זה? ישמר לך, לא אני מדלג, ישמר לך פן תשכח את השם. פסוק אחרי, מרוב שאתה אוכל ומשמין וטוב לך, מיד אין לך, אני אתן לכם ראיה שאין עליה ויכוח. איזה פעמים אדם דתי חרדי מתפלל ערבית הכי גרוע? במשך השנה. יש כמה פעמים בשנה שתפילת ערבית יוצאת על הפנים, מהר, זריז, לפעמים אפילו לא מתפלל אותה. בחתונות. אני אסביר לכם למה אני מתכוון. בדיוק, יש עכשיו חופה. איך שנגמרת החופה, כולם רצים להתיישב במקומות, כן? כבר האוכל על השולחן, הסלטים, הכל. אז עכשיו מישהו צועק ערבית. עכשיו צריך 20 דקות ערבית. עכשיו אלה שלא מתפללים או שכבר התפללו קודם, רצים ישר לבליה. יגמרו את כל האוכל הטעים. במיוחד בבר ושמוגלסבור, כל אלה. עכשיו מה, הוא התפלל ערבית, הוא מהר רוצה לגמור לרוץ לאוכל. אז מרוב התאוות אכילה שלו והתענוגות, צ'ק צ'ק הוא מחפף את הערבית. זה עוד במקרה הטוב, עוד התפלל ערבית. עוד יש לו קו אדום, יש כאלה אומרים, אני כבר אמצא ערבית באחד בלילה. ואחר כך הולך ושיקור, יושן, ובכלל לא מתפלל, ולא קריאת שמע, ולא כלום. מה גרם ששכח את השם? חתיכת בשר. נכון או לא? איזה כמה, אני יודע מה, נקניקים שהגישו לו, אני קצת סושי, שכח את השם. מה הראיה? שאומרים שיעור תורה שרב פלוני, באים 40 איש. אומרים, ארוחת סושי ופיצות תוגש. 100 איש באים. 60 איש למה באו? בשביל הפיצה. בשביל הסושי, לא בשביל הרף. מה רואים מכאן? שכל התאווה הזאת של העולם הזה, היא מתגברת יותר מהתאווה והאהבה להשם. ואז לפעמים זה גורם לך לנתק מהשם. תכף נראה. וישמן ישרון ויבט. כמה שאתה משמין יותר בעולם הזה, מתענוגות, בועט בהשם. ישרון, מי זה ישרון? ישראל. עם ישראל. השם של עם ישראל, אחד השמות שלו זה ישרון, מלשון ישרים. יש להם תורת אמת, תורה ישרה, כן? מה עוד כתוב? ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. ישמרו לכם פן יפתה לבבכם ושרתם. זאת אומרת, מפיתויים, אומרים בקריאת שמע, מה כתוב שם? אשר אתם זונים אחריהם, מלשון זנות, נמשכים אחרי דרך שהיא שקר, כן? מכל מיני עבירות וכו'. אז כתוב לו, תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שזה מביא לך את כל התענוגות והתאוות, אשר אתם זונים אחריהם. מה רואים מכאן? שככל שהאדם הולך ונמשך אחרי עולם הבלוף, ככה קשר שלו עם הקדוש ברוך הוא הולך ונחלש. מתרופף עד שמתנתק לגמרי לא עלינו. וממש לקראת סיום, יש עכשיו איך באמת צריכים להשתמש באהבות האלה. אדם צריך ללמוד איך להשתמש בתכונה הזאת שנקראת אהבה נכון. אהבת בניו תהיה שידריך אותם בדרך האמת, בדרך המשפט, ילמד אותם מה התכלית, מה זה תורה, מה זה שכר ועונש, ילמד אותם יושר, יתריע בפניהם לא ללכת בדרכים של רמאים ונוכלות, ירחיק אותם מפוליטיקה, מצביעות, משקר, מזנות, ממקומות שאסור ללכת. שומעים? ישמש דוגמה אישית.
יראה להם איך הוא מכבד את התורה ואת החכמים וכו', ככה שהם ילמדו מזה, וילמדם את עבודת השם. אב, איפה זה כתוב? אב לבנים יודיע אל עמיתך. תפקיד האב ללמד את הבנים שלו, ללמד אותם על האמת שלך, את האמת של הקדוש ברוך הוא. ועוד כתוב בספר דברים ד' פסוק ת', והודעתם לבניך ולבני בניך. ולמה הקדוש ברוך הוא כל כך אהב את אברהם אבינו? היה לו הרבה מעלות. איזה מעלה הכי הרבה השם אהב אותו? זה כתוב בבראשית י' ח' פסוק י' ת', כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו את ביתו אחריו. בגלל שהוא ילמד את הבנים והנכדים את התורה שלי, אני יודע על אברהם, לכן אני כל כך מחשיב אותו. אהבת הממון, תאהב את הממון שלך כדי שלא תגנוב ממון של אחרים, ולא תחמוד ממון של אחרים, ולא תגזול, ולא תבקש צדקה שאתה לא צריך לצדקה. גם כן עבירה חמורה, מי שמבקש נדבות ויש לו. גם זה בעיה. תשתדל מאוד לפרנס אחרים מהכסף שלך, להלביש עניים, להאכיל אותם. יחזיק בממונו עמלי תורה, אנשים שלומדים תורה יום ולילה. מחמת עושרו זה יפנה לך זמן, השב ותלמד תורה, מה אתה עורק את עצמך? יש לך מנהלים, יש לך עסקים, תפנה יותר זמן לשבת וללמוד, מה אתה נהיה עבד? שלם עוד כמה אלפים בחודש, יהיה לך מנהל נאמן, שים אותו שירוץ ויבדוק, ותפנה לעצמך זמן, אלא החמדנות שהוא רוצה עוד כסף בכיס, מקצץ פה, מקצץ שם, בסוף הוא עובד כמו עבד. זה לא הדרך. ויקבע עתים לתורה ולקיום המצוות. הועיל ויש סיפק בידו, השם סיפק את צרכיך. לא יבטח ברוב חלו להתגאות, אף פעם אל תתגאה באושר שלך. יקנה בממונו חיי העולם הבא. תמיד אני אומר לאנשים, תשקיעו בדיסקים. אין השקעה יותר טובה ולא הייתה וגם כנראה לא תהיה. כל דיסק שזורקים ברחובות, כל בן אדם שמכניס את זה ושומע, סיכויים גדולים מאוד שהוא יתחיל לשמור מצוות. יתקשר סוף סוף עם השם לראשונה בחייו. יתחיל פתאום להבין דברים, אם תראו איזה מכתבים, הנה גבי, אני שולח לך מדי פעם מכתבים של הודעות שאנשים משאירים לי. איך אפשר שלא לפקוט? שינית לי את כל החיים, הצלת לי את כל החיים, חזרנו בתשובה, איזה בן אדם הייתי ומה נהייתי, והיום אני יושב ולומד, ואני בכלל, אתה רואה חיים של בן אדם משתנה מדיסק שניים, מכמה אגורות, מכמה שקלים שמישהו תרם, וקנה את עולמו. אין השקעה ולא תהיה כנראה השקעה יותר טובה מזאת. אין, פשוט אין. כי זה זיל הזול, אדם נותן את המסרות שלו ומפיצים אלפי דיסקים בכסף הזה. אנשים מתחזקים, אין דרך אחרת. רוב האנשים אין להם היום סבלנות לקרוא ספרים, מה תביא לסחילוני איזה ספר כזה אובי עם הוכחות. כמה מהם יפתחו אותו בכלל? הפך לך את כל החיים, חד וחלק. לא, האמת שכבר היום, בטלפון נסגרתי מאוד נערות, אף אחד לא יכול לקרוא יותר משתי שורות. זה הבעיה, היום אנשים קשה להם לקרוא. קשה לאנשים להחזיק ראש, לקרוא ספרים של 300, 200, 400 עמודים. לכן בדיסק זה קליט, זה על הדרך, הוא במילא נוהג, זה נכנס לו, הוא שומע את זה כמה פעמים, וזה משנה את הבן אדם. אין חוכמות, רבותיי, זה משנה את בני האדם. ומה עוד? מה עוד? אפילו כשישבתי עם אמנון לוי, הכופר הגדול, בתוכנית שלו, היה איזה קטע שהוא נתן לי לדבר 4 דקות רצוף. ברעיון, כמובן, שהוא שם, הוא קטע את הכל, אבל ברעיון המלא אתם יכולים לראות את זה. 4 דקות אמרתי לו, אל תפריע לי, אני אוכיח לך הכל שהכל אמת. דיברתי 4 דקות, פתאום ראיתי את העיניים שלו אחוזות בעתה ובעלה. ואני ברוך השם למדתי הרבה שפת גוף, כל השפת גוף שלו השתנתה, התכווץ, העיניים שלו יצאו, החיוך נמחק לו, וראיתי שעוברות לו מחשבות, וואו, אם הוא צודק אני אבוד. ואמרתי לו, עכשיו ראיתי אצלך נקודת שבירה. והוא אמר לי, אתה צודק, אתם יכולים לראות את זה ברעיון האמיתי. לא, אמנון לוי, אמנון לוי. הוא חותך, קוטע את כולם, אתה יודע איך זה. בקיצור, מה שקרה פה, הוא אמר לי, אתה צודק.
ואפילו יומיים אחרי הרעיון שלו איתי ראו אותו בקבר של הצדיק מיבניאל קורא תהילים עם כיפה על הראש. כן, אדם כזה שיקרא תהילים, זה נס שלא היה, אני חושב, מקום המדינה. אבל אני רק אומר, תאר לך שארבע דקות של דברים נוקבים כבר גרמו אצלו לשינוי קל. תאר לך 30 שעות, הרי כל דיס זה 30 שעות. זה חודר, זה ממיס לך את כל היצר הרע, את כל האגו. פתאום אתה מתחיל להגיד, בוא נה וואלה, הוא צודק. כל מה שהוא אומר קורה לי. וזה עליי מדובר, ואתה מתחיל לאט לאט הקליפות של הגאווה ושל הכבוד, מתחיל לרדת עד שאתה פתאום פורץ בבכי. אנשים כותבים לי, אני כל יום, יש איזה אחד, קוראים לו הרב גבאיוב. הוא מעל, היום הוא מעל 75. בזמן שהוא אמר לי את זה, הוא היה בן 70, זה היה לפני 5 שנים. הוא היה מלמד בישיבה אצלנו. הוא לימד כל החיים שלו, הוא לימד ילדים, בתיכון, בביצה בישיבה. הוא גם לימד בישיבה אחרי צהריים. יום אחד הוא נוסע ממונסי ללקוד. הוא עצר את האוטו בצד, והוא מטלפן לי, והבן אדם חנוק מדמעות. אני מדבר איתכם תלמיד חכם ברמה של דיין, אח שלו דיין גדול במונסי, מפורסם, בבית דין. משפחה של תלמידי חכמים. אומר לי, אתה לא מבין מה אתה עושה לי, אתה הורג אותי. אני, הוא לא יכול היה להפסיק לפקוט. וזה אדם שכל החיים שלו חרדי, תלמיד חכם, גדול, את כל השעס הוא יודע. למה? בגלל שהוא שומע את הדברים מהדיסקים, פותח לו את הלב, עד שהוא עושה תשובה מכל הלב. אתה יכול ללמוד לפעמים גמרא חודש רצוף. זה לא מביא אותך לפעמים למצב שאתה פתאום מתחיל לפקוד ואומר, וואו, ריבונו של עולם, אני רוצה להיות צדיק, רוצה לחזור בתשובה, רוצה להפסיק עם השטויות. אתה משכיל, אתה לומד, אתה מתקדש, אבל כשאתה שומע את הדיסקים של המוסר, זה מקלף ממך את כל התומעה וכל הקליפות, עד שזה חודר פתאום לנשמה, אפילו אצל כופרים גדולים. הבנתם? זה מקלף ממך את כל התומה. פתאום, הנשמה שלך נחשפת אל האור. זה לא פשוט, רבותיי. לפי הקבלה, כמה שאדם עושה יותר עבירות, יש יותר קליפות של תומה מסביב לנשמה, שהן מסתירות מהנשמה את האור. האור, האור האלוקי. האמת. לא רק את האמת, את האור. הרי הנשמה היא גם צריכה אוכל, היא צריכה רוחניות. אבל אם היא מוקפת בסחבות של תומה, כן, אז אין לה קשר עם האור. אז גם כשמדברים איתך זה לא חודר פנימה, זה הכל מבחוץ. אבל אם אתה עקבי ואתה רציני, כמו שהוא אמר, 4 חודשים הוא שמע, זה פתאום חודר. זה היה מפתיע, אצלי הרדיו דיסק באוטו, לא עבד בכלל, לא יכולתי לשמוע רדיו, רק הדיסק שלך שנכנס פנימה, לא היה לך גם להוציא, נתקע. זה מה שאתה עודים את האוטו, אתה לא יכול, אתה הוא רץ עוד פעם להתחלה, אז אתה לפעמים נוסע איזה שעה וחצי. והתחיל לעבוד פתאום הדיסק? רק הדיסק שלך, אבל זה עוד מאוד בריטי. זה היה קטע, אתה לא יכול להוציא גם לעבור. כנראה שזה שתרם את הדיסק, היה מישהו צדיק רציני עם כסף נקי. לא היה אפשר לשמוע רדיו באוטו אפילו. אתה רואה שהשם רוצה לעזור לבן אדם, הוא תוקע לו את הדיסק בתוך הסתרים. טוב, רגע, אני רק רוצה לסיים. אז אמרנו, אהבת ממון, לתמוך במסכנים, לתמוך בעניים. אתם יודעים, השבוע, לפני איזה יום היום? יום שני, יום שישי בבוקר, יש לי איזה בחור, קוראים לו יהושע. הוא בחור אמריקאי ממוצא פרסי. ההורים שלו זוג פרסים, גרים בלוס אנג'לס. יש להם איזה מפעל, מייצרים גרביים מבמבו, מקנה במבו. במבו, הם מייצרים מזה גרביים. מאוד משהו מאוד מאוד מעניין. בקיצור, הם אנשים כל כך טובים, בעלי מידות וקלאסיות. דיברתי כמה פעמים אצלם בבית, אני מתארח שם לפעמים שאני בקליפורניה. הוא מתקשר אליי, הוא עכשיו פה בניו יורק בישיבה, התחתן לא מזמן. הוא אומר לי, אמא שלי רוצה לממן חתונה לילדה יתומה בישראל שאין מי שיחתן אותה. צריכים 42,000 שקל. כמה זה? $12,000. היא צריכה להעביר את הכסף לארץ. אתה יכול עם הקשרים שלך לעזור לה להעביר את הכסף לארץ? אולי תיתן את זה פה ויתנו לה את זה שם. אמרתי, טוב, תוך שבוע אני מאמין שאני אמצא לכם. בסדר גמור, תשלחו את הכסף לניו יורק, אני כבר אמצא מישהו בארץ שייתן ויקבל את זה פה. לא עברה שעה, רבותיי. הנה, אני אקרא לכם את זה, כי אם לא, אתם לעולם לא תאמינו, זה נס יותר, זה לא פחות הנס הזה מהניסים שהיו במצרים. לא עברה שעה, רבותיי.
בחור שהיה לומד אצלנו בישיבה, התחתן ועלה לארץ, לומד בישיבה בארץ. קיבל סל קליטה מהממשלה, ועוד כסף של המתנות של החתונה, הכל ביחד, הוא רוצה לשלוח את זה לאבא שלו פה באמריקה. שומעים? שולח לי הודעה. תכף אני אקרא לכם מילה במילה. תראו, תסתכלו טוב. חכו רגע רבותיי, תשמעו טוב. תשמעו, אני קורא, מי שלא מאמין שיבוא עכשיו יקרא יחד איתי. הרב, יכול להיות שיהיה לי בערך 42,000 שקל שאני רוצה להעביר לארצות הברית. יש מצב שאני אעביר את זה פה ואתה תעזור לי לקבל את זה באמריקה? שעה אחרי שהם אמר לי שהם צריכים להעביר 42,000 שקל ליתומה שמתחתנת, קרה כזה נס. כמה ניסים עוד השם יראה לנו. מה עוד אפשר? מה עוד נשאר להגיד? הנה רבותיי, פלא פלאים, רבותיי, סידרתי לו צ'יק צ'אק וכו', וזה הולך להתבצע מחר בבוקר. תראו מה זה רבותיי, לא יאומן כי סופר, שהשם, כתוב ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. לא רק אוהביו, אויביו יהפכו לאוהבים שלו בעל כורחם. אתה תשתחווה לו ותנשק לו את היד. שומעים? זה לא יאומן כי סופר. פשוט לא יאומן. עוד דבר, עוד דבר, ממש לפני סיום, אהבת נשים, מה עושים עם זה? תהיה על דרך זאת, שיחשוב, קודם כל לתפוס אישה כשרה, צנועה, שהיא יפה בעיניו, עם כל המעלות, מה שהוא מחפש ואוהב, והתחתן. מספיק, אין לזה סוף. כמו כל המטריאליסטיות שבעולם, אם אתה תתחיל להיות בעל תאוות, אף פעם לא תגמור עם זה. אין לזה סוף. תקנה בית במיליון, אחר כך ב3, אחר כך ב7, אחר כך ב20, אחר כך ב5, אף פעם לא תגמור עם זה. ואף פעם לא תהיה שמח. תמיד הבטן שלך תהיה חסרה. יש פסוקים מפורשים על זה. אהבת אנשים, עכשיו יש לך אישה, אתה מתחתן. שיחשוב שהיא מצילתו מן החטא, מצילה אותך מחטאים, מרחיקה אותך מניעוף, מצילה אותך מזרע לבטלה, אתה זוכה לקיים פרו ורבו, להביא ילדים לעולם איתה, היא מגדלת את בניך, כוונה ילדים ובנות גם, עובדת לו כל ימיה, מנקה את הבית, מסדרת, מבשלת, מלבישה את הילדים, מכינה שבת, קניות, סידורים, הפקדה בבנק, מה זה פה? אנשים לא מעריכים את האישה שלהם. ממש שיא הכפיות טובה. על כל 100 אנשים, אולי אחד מעריך את אשתו כמו שצריך. אולי אחד. כל האחרים, רק, אני כבר לא מדבר שלא מודים ולא מרגישים שום הכרת הטוב, רק מקטרים. וכל היום מתלוננים ולא טוב להם. לא רק זה, כל שאר הדברים. שיהיה לך על מה לדבר, שיהיה כימיה, כן. הוא מכינה לו מאכלה ושאר צורכי הבית. ומתוך כך יהיה פנוי ללמוד תורה ולעסוק במצוות. והיא עוזרת לו בעבודת הבורא יתברך. כתוב, זכה עזר, לא זכה כנגדו. הרי כתוב, ועשה לו עזר כנגדו. כנגדו זה מולו. מולו, לא נגד הכוונה שתהיה נגדך. בלשון הקודש, מנגד זה הכוונה עומד מולך, והמלאך עומד מנגד, כן? עזר כנגדו שאשתך תהיה מולך, איך אומרים? אסיסטנט, היא תעזור לך בכל. לא יתקוטט עם בני אדם, יקבל כל אדם בשמחה ובסבר פנים יפות. יסביר פנים, יחייך לאנשים, יגיד שלום. יישא וייתן עם חברו בטובתו. תפתח את הלב שלך לאחרים, תדבר, תנחם. ינחם כל אדם עצוב ודואג. מצווה לנחם אותו. אל תדאג, בסדר, תתחזק באמונה, בו יש דרשה, כך די, זה יחזק אותך, כך ספר. אם גילה לו אדם סוד, אל יגלהו לשום אדם. אם יחיסו, לא ידבר לשון הרע כנגד. מי שיחיס אותך, שתוק, אל דבר עליו. השם רואה הכל, אל דבר. לא ישמע שידברו רעות עליו, אם מדברים על מישהו, תברח משם.
רבותיי, לשון הרע זה עבירה מהתורה, חבל, חבל, מתעלמים ממך, קום ותצא. אפילו שאתה במסיבה, מי אמר שמותר לעשות איסור מהתורה? יגישו חזיר במסיבה, תאכל? תקום ותצא, נכון? תיחס. מה, זה מסיבה של דתיים מגישים חזיר? מסיבה של דתיים מדברים לשון הרע, זה יותר גרוע מחזיר, צא החוצה. או שאתם סלקים את הלשון הרע, או שאני הולך, זהו. לא חייב, אתם לא חייבים לי כלום, יש לכם בעיה עם השם. צריך להיזהר מלהתחבר עם בני אדם שאינם הוגנים. עזוב אותך מרשעים, עזוב אותך מגנבים, עזוב אותך מגאפתנים, עזוב אותך מנשים לא צנועות, עזוב אותך מידידות. יש לי ידידות, כבודה, מה יוצא מהידידות האלה? חוץ מצרות ועבירות ועירורים אסורים. מה יוצא מזה? מה, היא באה לעשות לך כביסה הידידה הזאת? מה היא עושה? רק עבירות יוצא מזה. רק עבירות יוצא מזה. כדי שלא ילמד ממעשיהם ולהתרחק ממושב לצים. יתחבר עם החכם, הולך אל החכמים יחכם. תחליף את החברים, האפסים שלך, עם חברים שהם בני תורה. אנשים שיושבים שעות כל יום ולומדים שנים. הם יכולים לתת לך דרשה מעכשיו עד עוד שנתיים. מלאים בחוכמה, מלאים בדרך ארץ, מלאים בצניעות, מלאים בקדושה. שולטים בתאוות שלהם, הם לא בהמות על שניים, אין תתחבר. אתה הולך לכל מיני ליצנים, עגילים פה, קעקועים על הפנים, כל הגוף שלך קשקושים כמו ילד בן 3, חסר שכל בכלל. מה זה השטויות האלה? מה זה? אלה החברים שלך, אוי לבושה, אוי לחלימה. אוי לבושה, אוי לחלימה. ואל תדאג, החברים שלך שצוחקים עליך היום, שהתחזקת בדעת, הם עוד יעמדו בתור, בקש ממך ברכה. חכה עוד כמה שנים. הם כולם מלאים באכזבות, כתוב רשעים מלאים חרטות. אין יום שהם לא סובלים ממצבם. אבל מה? הגאווה והכבוד, אין מה לעשות. אם אתה רואה חבר שלך בזמן של ויכוח, של עצבים, הוא לא זז מהאמת, לעולם אל תעזוב את החבר הזה. רוב האנשים בזמן כעס מסלפים את האמת. מה הוא עשה בשבילי, מי הוא, זה לא נכון, זה ככה. אם הוא לא זז מהאמת, הוא רק אומר בדיוק מה שהיה, אתה יודע שהאמת היא מעל הכל. זה אדם ירא שמיים, תתחבר אליו. אל תתחבר לעולם עם אנשים שמסכימים עם העוולה. אתה רואה אנשים שלא מזיז להם שבצבא לוקחים מגשים כאלה מלאים ב-100 חתיכות שניצל, הטבחים וזורקים את זה לפח בארוחת צהריים. זה לא שובר לך את הלב? מדינה ענייה, זרקו עכשיו 2,000 שקל לפח, לא יודע כמה, ומי יודע כמה מיליונים זורקים בכל חודש בבסיס. וזה לא הורג אותך שאנשים בארץ, ילדים הולכים לישון רעבים כל לילה, במקום לשלוח להם את זה, שיעשו איזה ארגון, שלוקחים מבסיסי הצבא את כל מה שנשאר, או מחתונות, ויחלקו את זה לעניים, ויעשו בתי תמחוי, שאנשים יהיה להם איפה לאכול, יש משפחות פשוט, אין להם מה לאכול, ויש מספיק אוכל, זה לא שאין, הוא רק לא מחולק נכון. שומעים? ואנשים שחיים עם העוולה הזאת, איך אתה יכול להתחבר איתם בכלל? איך? אתה רואה שלא אכפת להם, לא מזיז להם, שום דבר. כתוב בתורה, בהתחברך עם החזיהו, פרץ השם את מעשיך. התחברת לחזיהו הרשע, השם הביא עליך צרות. זאת אומרת, גם כשאתה בוחר את החברים, תיקח בחשבון שזה יכול להביא עליך חס ושלום צרות. כי בזה שאתה בוחר אדם מושחת ורשע להיות חבר שלך, זה מראה מי אתה. מכירים את האמרה החילונית? אמור לי מי חבריך ואומר לך מי אתה. אני פעם אמרתי לבחור צעיר, שכל יום היו באים לבקר אותו כל מיני מסוממים. הוא גר אצל ההורים שלו, יש לו חדר. כל יום מופיעים בחורים, בחורות, מופקרים, מסוממים. אז אני אמרתי לו פעם, איך אתה לא מתבייש להסתובב עם כאלה אנשים? אתה בא ממשפחה כזו מכובדת. אז הוא אמר לי, מה אתה רוצה שאני אעשה? גרש אותם, הם באים אליי. אמרתי לו, זבובים נמשכים לצואה. לא נמשכים למי שושנים או לדברים חיוביים. לצואה הם נמשכים. אם תפסיק להיות צואה בהתנהגות שלך, הם יתאהבו אותך. תפסיק לגעת בסמים. תפסיק להתלבש כמו מופקר אחד מהרחובות, לא רוצה להגיד לכם מאיפה. תפסיק עם השטויות, תפסיק עם הדפים האלה באינטרנט שאתה שם. תראה שהם לבד לא ירצו להיות איתך. אין להם כבר יהיה מה להיות איתך.
יבואו יראו אותך קורא תהילים, או לומד איזה דף גמרא, או קורא איזה ספר, או שומע דרשה של איזה רב. יגידו, מה, התחרפנת, השתגעת? יום, יומיים, שלוש, יבטאו בך. אין להם בך יותר תועלת. תנצל מהם. מה אתה מספר לי סיפורים, הם לא עוזבים אותי וזה. הבנתם? מי שאתה, זה מה שאתה מושך. מה אתה מתפלא בכלל, כן? אני אמרתי לעוד בחור, אמרתי לו, אתה חייב לחזור בתשובה, לא, אפילו לא בשביל האמת. אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, היום צריכים לחזור בתשובה, בלי קשר אם אתה משוכנע באמת או לא. אומר לי, למה? אמרתי לו, כי עם איזה בחורה תתחתן? תחשוב רגע, בחורה מהבר, מהדיסקוטק, שלוקחת קצת סמים ומתפשטת ורוקדת על הבר, ויש לה 5,000 חברים בפייסבוק, זאת אתה רוצה שתהיה אמא של הילדים שלך? או שאתה רוצה איזה בעלת תשובה שהיא במדרשייה, מתלבשת צנוע, מדברת בעדינות, לומדת כל יום, משכילה, נהייתה כבר בחורה קלאסית ואצילית, היא תתחתן, היא תשים כובע יפה, תתלבש כמו ליידי אצילית, מי אתה רוצה? אישה כזאת שתהיה איתך ותשב איתך כל לילה לאכול ארוחת ערב ושולחן שבת, והיא תהיה אימא טובה, והיא תקרא תהילים, והיא תלמד תורה, והיא תתפלל בדמעות, את זאת אתה רוצה, או שאתה רוצה את ההיא. עזוב עכשיו דת, אני אומר לו. אם אתה תישאר איך שאתה, איזה בחורה דתייה תרצה אותך בכלל. אתם יודעים כמה חילונים אמרו לי, אני אתחתן רק עם דתייה. אני אומר לו, בחלומות הלילה. למה? איזה דתייה נורמלי תרצה אחד כמוך? איזה? פגישה של 5 דקות היא תבעת בך ובשטחן. איך סידרתם לי כזה פלגמט? אני פעם הכרתי בן של אחד המיליארדרים. הוא ביקש ממני, המיליארדר הזה, אחד היהודים העשירים בעולם, הוא ביקש ממני לסדר שידוך לבן שלו. אמרתי, תשלח את הבן שלך אליי, שאני אכיר אותו, ידבר איתו, שאני יודע מה מתאים לו. שלח אותו באמת אליי, בא אליי הביתה, דיברנו איזה שעה. הוא הסביר לי מה הוא מחפש. טוב, שאלתי אותו איזה ישיבות למדת, נתן לי את הישיבות הכי טובות. ישיבה זאת, ישיבה זאת. אמרתי, טוב, יש פה חומר טוב. לא מכיר אותו, לא. מה אתה עושה? עובד במחלקת הנדלן. אבא שלו יש לו הרבה עסקים, עובד בנדלן. טוב, פרויקטים גדולים וזה. אז לכאורה בחור נאה, עשיר מאוד, למד בישיבות טובות, שומר מצוות, נראה כזה עדין נפש. מה יכול כבר ללכת לביבד, לא? מה אתה מחפש? גבוהה, יפהפייה, צדיקה, כל... איך אומרים? לא השאיר דבר אחד מחוץ לרשימה. אחרי כמה ימים הזמינו אותי לתת איזו דרשה באיזה מקום, הבת של האנשים שם הייתה בדיוק מה שהוא מחפש. אמרתי, וואלה, בול מתאים. כל מה שהוא ביקש יש בה. גם מורה בישיבה, גם יפה, הכל. אמרתי, יאללה, נסדר שידוך. סידרתי להם שידוך. סוף הלילה לא קיבלתי טלפון ממנה. אמרתי, מעניין. בדרך כלל אנשים מטלפנים, אומרים, שולחים אימייל. שום דבר. למחרת, שום דבר. אחרי צהריים אני טלפנתי. לא נעים, הוא מחכה לתשובה. איזה מבול היא שתפה אותי. קיבלתי ממנה מוסר לכל החיים. 20 שנה עבר מאז. למדתי ממנה יותר מה שלמדתי מהרבה דרשות. מה חשבת? בגלל שהוא בא ממשפחה של מיליארדרים, אז אני ארצה אותו? אמרתי, מה הבעיה בו? ישבתי איתו שעתיים בשולחן, מילה דבר תורה הוא לא אמר. רק דיבר איתי על נדלן, על עסקים, על מכוניות. התחלתי איזה 10 פעמים שיחת קצת על הפרשה, קצת מוסר, איזה משהו ששמעתי בדרשה. ישר העביר נושא. רק ביזנס בראש שלו. אמרתי לה, אבל הוא למד בישיבות הכי טובות. אז אני הבנתי מה שהיום אני יודע, אז לא ידעתי את זה. שיש הרבה ילדים של עשירים שבכלל לא לומדים, סתם יושבים בישיבה. לא מקבלים אותם לישיבה. כשהם הולכים לרעיון, לזה, בודקים אותם, בוחנים אותם, לא יודעים כלום. ואז האבא בא, אומר, אני אתרום לכם $2,000,000. לא, אני תורם לכם $2,000,000. אז הראש ישיבה עושה חשבון. אני אקח את זה, יגדיל, יבנה עוד קומה, יביא עוד 200 תלמידים, נחזק אותם. נגדיל תורה, אז ילד אחד יישב לי סתם בכיתה, מה אכפת לי? כל עוד הוא לא פרושע, הוא לא איזה מסומם, הוא לא אחד שמקלל כל היום, שיישב סתם ולא יבין כלום. עדיף מאשר יהיה ברחובות, נכון?
וככה יש ילדים כאלה, שבכלל לא אכפת להם מהלימודים. הם יודעים, העתיד שלהם מבוטח, יש להם אבא, יש להם בית כבר מוכן, הכל, עמדו בתור להתחתן איתם, זה עולם הבלוף, הכסף יענה את הכל. והם לא יודעים כלום תורה, שום דבר, והם היו בישיבות הכי טובות. אתה קורא את הרזמה שלהם, וואו, איזה, מי יודע איזה גאון זה, למד פה, למד שם. ואז למדתי מוסר, דבר, אתם יודעים, אין חכם אלא כבעל ניסיון. לכן רבותיי, תגיד מי חבריך, אני אגיד לך מי אתה. ויאמר לי, עבדי אתה, ישראל אשר בך אתפאר. יהודי צריך להגיע למדרגה שהשם מתפאר בו, השמיים. תראה את גבי, תראה את מאיר, תראה את יצחק, תראה איזה צדיקים. צריכים להגיע למדרגה הזאת, רבותיי, בשביל זה באנו לעולם. ואהבת אורך ימים שלא עבור לאכול ולשתות ולבעול. של מה אתה חי? מה אתה בהמה? היו מביאים אותך שימפנזה או כלב. אם אתה כבר חי פה ואתה רוצה להאריך ימים, לא בשביל לקנות עוד בניין. לראות את הילדים מתחתנים ותנחדים. שיזה ביג דיל. אלא מה? כמה יותר אני יכול לאגור תורה ומצוות? עוד שיעור, עוד דרשה, עוד תרומה, עוד עזרה למישהו. בכל יום ויום יוסיף אהבה ויראה למקום, לקדוש ברוך הוא. חייבים לעלות, רבותיי, אי אפשר להיות בעל תשובה 20 שנה דורך במקום. חיים שאין בהם יראת השם, אין להם יראת שמיים, זה לא נקרא חיים, זה כלום. זה גם לכלב יש, זה לא נקרא חיים. ויקוץ וימאס בחיים שהם נגד הבורא יתברך. חיי שקר, סמים, קוקאין, בחורות, נשוי לגויה, ילד מהגויה הזאת, ילד מהגויה ההיא, זה כל עולם השעשועים. אבל אבלים, הכל שקר. הכל חיוכים מזויפים, אינטרסנטים, אמרגנים מזויפים, שקרנים, נוכלים, גנבים. ברגע אחד הם בועטים בך, כל עוד אתה מטיל ביצי זהב, מפרגנים לך ומתחנפים אליך, רק קצת הדברים חורקים, בועטים בך ברגע. זה העולם הזה, רבותיי. ובעניין שנאמר ברבקה, קצתי בחיי, הלוואי שאני אמות, לא רוצה לחיות. למה? רבקה אימנו, מפני בנות חטא. אם חס וחלילה יעקב התחתן עם בנו חטא, שהשם ירחם, כנראה הם היו, השם ירחם מה הם היו. אם לוקח יעקב אישה מבנות חטא, למה לי חיים? שומעים? רחל אמרה ליעקב, אם בני, אבא לי בנים, ואם אין, למה לי חיים? מתה אנוכי, ואם אין, מתה אנוכי. תן לי בנים, אני גם רוצה בנים, מה רק ללאה יש שבטים, אני רוצה שיצא מני גם שבטים. אמר לה, תחת אלוקים אנוכי, מה אני אשם, מה אני נותן חיים לילדים? היא אמרה, אם אין לי ילדים, למה לי חיים? למה הם רצו לחיות? לעשות דברים חיוביים, לא לשטויות. היום יש בחורות, לא רוצה ילדים, כבוד הרב. זה יפגע לי בקריירה. אני צריכה לסיים תואר שני. למה לא התחתנת עד היום? זה לא התאים לתוכנית. עכשיו באה לי, זה אמריקאית אחת, מומחית לארט היסטורי. למדה אומנות. כמה היא? 28. אני אומר לה, ומה אם להתחתן, להקים בית, בעל, אישה, ילדים? זה לא בתוכנית כרגע. אני עכשיו בין עבודה לעבודה, אני מחפשת עבודה חדשה. תוכל לעזור לי למצוא עבודה? לא מעניין אותה בכלל, חתונה, ילדים. אני אומר לה, אבל גברת, את יודעת שהאישה יכולה ללדת ילדים עד גיל מסוים, אחרי זה נהיה קשה. ככל שהיא מתבגרת יותר, נהיה יותר קשה, ומי מבטיח לך שיהיה לך ילדים? אם לא יהיה לי, וזה המחיר שאני צריכה לשלם בעבור הקריירה, ובתכלס מה היא? דלפונית. גרה בארלם עם שותפים. דלפונית. לא אומר לה איזה חיים יש לה בכלל. אמרתי לה, תגידי עם התואר הזה שלך, איזה עבודה כבר את יכולה לקבל? מקסימום איזה מורה בבית ספר לאומנות. זה לא שעכשיו יהיה לך איזה קריירה, אני יודעת, איזה רועת חשבון או איזה עורך הדין גדולה. מה כבר יצא לך מזה? מה ענתה לי? החלום שלי להיות שמאית של אומנות בשביל חברות ביטוח. בזה דווקא מרוויחים די נחמד.
אבל זה מאוד קשה להתקבל. על חלום של אחד לאלף שהיא תתקבל לאיזה חברה גדולה, שהיא תוכל לבוא לבתים ולהעריך אומנות. אתם ראיתם את התמונה שפרסמו לפני שבוע? עשיתי על זה הרצאה שלמה, תסתכלו על זה באנגלית. תמונה של ריבוע שחור ריק, 60 מיליון דולר. תחשבו רגע, אתם רואים פה תמונה, הנה על הקיר תמונה? תדמיינו עכשיו רקע, רקע לבן. ובאמצע ריבוע שחור. זהו. זהו. אתה יכול להגיד שתי תמונות כאלה? זה התמונה. 60 מיליון דולר. עכשיו רגע. אני והנהג, בדרך, הראיתי לו את התמונה. שנינו צוחקים. ואז אני רואה שאנשים ככה עומדים במוזיאון ומסתכלים בתמונה, והם כתוב שם שאנשים בואים בתמונה שעה. שעה! מה הפירות? וכולם מתביישים להגיד שהם לא מבינים. זה כמו בגדי המלך, העירום. המלך הוא עירום. רגע, רגע, אבל חכה רגע. אז אני והנהג התווכחנו, תגידו לי מה דעתכם. מי יותר מטומטם? אחד שמוכן לשלם 60 מיליון דולר על התמונה המצחיקה הזאת, או אחד שעומד שעה במוזיאון ומסתכל על הריבוע השחור? מי יותר מטומטם, תגידו? זה מה שאמרנו, בסוף הגענו למסקנה הזאת, שבסופו של דבר, עם כל הטמטום שיש בתמונות המוזרות האלה, בסופו של דבר אתה קונה את זה, בגלל שאתה יודע שיש מספיק מטומטמים שישלמו יותר. זה הסיבה, כמו שספרה קנתה פסל ב-103 מיליון, ואם היית רואה אותו בפח אשפה פה בקווינס בוליברד, לא היית מרים אותו בכלל. אם היית רואה איך הוא נראה הפסל הזה, כמו פלסטלינה כזה, הדביקו כל מיני חתיכות, ברחוב לא היית מרים אותו. אני חושב שזה ילד בתיכון משועמם בנה את זה מחמר והתייאש וזרק את זה לפח, לא היית מרים את זה בכלל. שומעים? זה ביזנס לכל דבר. נכון. יש בעולם הזה הרבה ביזנסים שמבוססים על תרבות השקר. כשאני הייתי ילד, אבא שלי היה מלטש יהלומים. אז הוא היה בא הביתה, מביא מעטפות כאלה עם יהלומים. כי הוא רוצה להראות לאיזה דוד שרוצה לקנות, לפעמים היה מביא והיינו מסתכלים, ואני בתור ילד רואה זכוכיות מבריקות. אז אבא שלי היה אומר לי תמיד משפט מעניין. היה אומר לי, אתה רואה? תודה להשם שיש בעולם הזה הרבה אנשים מטומטמים, בזכותם אנחנו מתפרנסים. מה הפירוש? זה נראה קצת מגוחה, אבל אנשים מהמרוצה אחרי היהלומים מוכנים לשלם 20,000, 30,000 דולר על איזה יהלום כזה זכוכית שלקחו אותה מעומקי האדמה וליטשו אותה והיא קצת מבריקה וכזאת קטנטונת והורגים את עצמם בשביל זה. אבל זה תחליף לכסף? תחליף, לא, תחליף, לא, זה לך תחליף לכסף, בשביל אישה זה לא תחליף לכסף. בשביל אישה זה תכשיט להתפאר בו. וכמה מאוהבים ביהלומים או ברובי. כשהייתי שם אצל הסוחר רובי הכי גדול בעולם, לקח אותי לשם אסיל, אז הוא נתן לי להחזיק ביד רובי, רובי ורוד, עם סט של אבנים קטנות. הרובי הגדול היה 2.2 מיליון דולר, היה כמה, הוא 3 קרט, לא יודע כמה. והאבנים הקטנות שבסט, כל אחד 110,000 דולר. היה על זה מדבקות קטנות כאלה. כזה קטן, שמים את זה בסט, 110,000 דולר. דירה בדימונה. דירה בדימונה, דירה בירוחם, דירה במצפה רמון, וילה במצפה רמון, דירה באילת. שומעים? כל אבן קטנה. 4.4 מיליון מכור. כמה הוא מרוויח על זה, גבי? הרבה? כמה? מיליון לפחות? אנחנו בעסק הלא נכון. אתם רואים? זה היה בבדיחות אגבי. הכי מצחיק זה שאנשים שבאמת, אם הוא אוהב אותי באמת, אז הוא יביא לי יהלום גדול. אני רואה אותך ביהלום? זה נראה לי הדבר הכי אידיוטי. לא, זה נכון לגבי גבר עשיר. אם גבר שיש לו הרבה כסף, אז עכשיו האישה שהולכת להתחתן איתו, אם הוא רואה שהוא משקיע בהרבה כסף, זה מראה שהוא באמת אוהב אותה. אם הוא קונה לה איזה יעלום מצ'וקמה קטן לצאת לידי חובה, זה מראה שהיא לא באמת מעניינת אותו. אלא אם כן זה איזה קמצן, אתם יודעים, שהוא פוחד לאכול, ללכת לשירותים שלא יצטרך לאכול, כן? ומה יהיה מחר מחרתיים אם הם יריבו, אז תסתכל על היעלום ותגיד עדיין שהוא אוהב אותי? לא.
אז זאת השאלה הכי גדולה. עכשיו היא קובעת... לא, היא עכשיו צריכה... היא עכשיו צריכה את האהבה. מה יהיה מחר, מחרתיים? אף אחד לא חושב. זה הטמטום בעניין הזה. נכון? זה הטמטום בעניין הזה של... תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. רוב האנשים היום בארץ, אתה חושב שהם נשואים מאהבה או מאינטרסים? רובם מאינטרסים. או, עכשיו התורה מזהירה לא להתחתן מאינטרסים. כל אהבה תלויה בדבר, בטל הדבר, בטלה אהבה. סופה להתבטל. כיוון שרוב האנשים נשואים או בשביל כסף, או מעמד, או מתוך בדידות, או מתוך ייאוש, או מלחץ משפחתי, או מלחץ חברתי, או מתאהבות מין, או כל מיני דברים שגורמים לאנשים להתחתן, מתעלמים מזה שהיא לא צנועה, והיא לא ישרה, והיא אינטרסנטית, ואין לה אמונה, ואין לה עירת שמיים, והיא עצלנית, ומתעלמים מהכל, כי היא הכי יפה ואפשר להשוויץ לחבר'ה, כל מיני טיפשים למיניהם. ואחרי חודש, חודשיים, החיים קצת משתנים, והם נתקעים עכשיו בחושך גדול. למה לא תשאל את השאלה הכי גדולה? כמה זוגות לא מתגרשים בגלל שהם לא יכולים להפורד את זה להתגרש. נכון, גם זה נכון. נכון? גם זה נכון. וזאת אומרת, אם אתה רוצה להאריך ימים, רבותיי, כדי להיות צדיק ולעשות חסדים ומצוות, אם לא, בשביל מה לחיות פה בכלל? בשביל מה, לעשות עוד עבירות? ותמיד יהיה ליבו נכון למסור עצמו על קידוש השם בכל המצוות, קלות כבחמורות. כי אי אפשר שיבין ויתחכם בתורה או במצוות, והוא רעב וחולה. מצד שני, אם תהיה דלפון, הומלס, אין לך מה לאכול, איך תהיה תלמיד חכם, איך תלמד, איך תעמול בתורה, צריך מים, קצת קפה, צריך קצת לחם, קצת ירקות, לשרוד, מיטה טובה, כן? או אחד מאיבריו כואב, יש לך כאבי שיניים עכשיו, כטיפול שורש, אתה צריך $2,000 לתקן, אין לך כסף, אתה לא יכול ללמוד, הפנים שלך מתנפחות. בן אדם יש לו מגבלות, הוא לא יכול ללמוד בכל תנאי, כן? בודדים היו האנשים שלמדו בתנאים נוראים, בסיביר, בשואה, במאסר נוראי, בכל מיני מחנות עבודה. רוב האנשים הם עדינים ושבירים, ואם לא יהיה להם תנאים מינימליים, הם לא יכולים ללמוד. פן יחלש כוחו והתמעט שכלו. גם המוח לא עובד. למה המוח לא עובד? כי קשה לך, אתה דיסטרקטד, אתה כל הזמן מסיח את דעתך על הדברים שאין לך. והנושא אישה לשם שמיים יחשוב שהוא מקיים פריה ורבייה, ויהיה לו ילדים צדיקים, ויהיה לו אהבה, וידאג לה, ויטפל בה, ויתציל אותו מהחטא, והוא לא יתאבל לנשים אחרות. שומעים? וזה גם כן מבריא את הגוף. שהאדם מדי פעם משחרר את כל הנוזלים שיש לו בגוף בזמן שהוא התשמיש עם אשתו, פעם בכמה זמן הגוף צריך את זה. לכן זה בריא. בלי אישה זה איסור חמור, זה לבטלה, זה חמור מאוד. לכן צריכים אישה בשביל זה, כן? ואפילו בשעה שהוא ישן, אם הוא ישן כדי שיהיה לו אחר כך כוח ללמוד, לעבוד, לעשות מצווה, לתמוך בילדים, באישה, אז גם השינה זה מצווה. כי זה הכשר מצווה, זה הכנה ללימוד של עוד כמה שעות. גם זה מצווה. בדיוק. ואהבת השם, ברוך הוא, היא תכלית כל ההתבוננות. תעמיק בעולם, תראה שבסוף צריכים להיות מאוהבים בקדוש ברוך הוא. כמו שדוד המלך אמר, צמא לך נפשי. אין לי, אני לא רוצה כלום, אני מכור אליך. להבדיל אלפי הבדלות, כמו איזה נרקומן שימכור את אמא שלו בשביל הסם, או ייתן את הבית שלו בשביל איזה מנת סם שהוא צריך אותה. בן אדם צריך להגיע למצב שלא יכול דקה בלי השם. זה הרמה האולטימטיבית, שזה לא פשוט, רבותיי. והרבה פעמים התורה מקדימה יראת אלוקים לפני אהבתו. אם ישאלו אותך מה קודם, יראה קודמת לאהבה. לעולם לא תגיע לאהבת השם מושלמת אם אין לך יראה מפניו. אין מציאות כזאת. אני היה לי, כשהייתי בטכני בחיל האוויר, היה לי מפקד אלי דהן, ישר איך שהגעתי לבסיס, נהיה בינינו קליק. התחברנו, הוא מפקד שלי. התחברנו, כמו אחים נהיינו. כל שבת היה משחרר אותי הביתה. מזרחי, סע, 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 לפני שאנשים ישימו לב, סע, שולח אותי הביתה. עכשיו אני בתוך הכרת הטוב, הייתי חוזר יום ראשון, הביא לו אוכל, סלטים, עוגות, טפל בו, כי הוא לפעמים צריך להישאר בבסיס בשבת. כל כך היינו חברים שכבר היינו יושבים, מדברים, כבר הוא לא היה שולח אותי לשליחויות, כלום. יום אחד הוא נתן לי פקודה.
משהו שלא מצא חן בעיניי. התרגלתי לשמנת. איך אומרים, לקחתי את זה באיזי. אמר לי, מזרחי, מהר. אמרתי, מה כבר הוא יעשה לי? מה, אנחנו חברים, איך אומרים, סחבקים. אמר לי, בסוף, החזפת אותי, שהייתי צריך אותך, לא ביצעת את הפקודה. אפילו שלא הניש אותי, כי בכל זאת אנחנו חברים, ואתה רואה מכאן שאדם שאתה אוהב אותו, ואתה אינך ירא ממנו, אינך יירא ממנו, אפילו שהוא מפקד שלך או בוס שלך, אינך יירא ממנו, אתה מזלזל מתוך האהבה הזאת. יוצא שמי שרק אוהב את השם, ולא ירא ממנו, יזלזל במצוות. יזלזל בהרבה דברים. למה? אני כל כך מאוהב בהשם, מה זה חשוב עכשיו זה? אבל שיש יראת העונש, ויראת הבושה, ויראת הרוממות, ואתה ישראל מה השם אלוקיך שואל מאימך, כי אם להירא או לאהבה אותו, שומעים? מפני שהאהבה היא תכלית הפרישות וסופה, וקרובה שבמדרגות אל מדרגות האלוקים. המדרגה הכי גבוהה זה אהבת השם. אי אפשר להגיע לשם לפני שיש לך קניין על עירה, שאתה ירא מהשם. סמר מפחדך בשרי, דוד המלך אמר. הגוף שלי כולו חידודים חידודים מפחד, שאני דוד הקטן ואתה השם הגדול. בטעות אני לא אזייף במשהו, או אני לא אתרשל, או שאני אגיד דבר שהוא לא אמת. שומעים? מרוב תאוות הגוף וידוני העולם הזה, שהוא עולם שקר ושב וזמני, חושב לאסוף הון רב, אין כוח בנשמה לחשוב על הבורא. שמעתם? מרוב סטייקים וסושי ועוגות קצפת וטיולים ומכונית פאר ומטוס פרטי, אין לו זמן בשביל השם, עזוב אותך, הראש שלו בעסקאות, בספורט, בתענוגות. אין לו זמן להשם. וכיצד היא האהבה הראויה? שיואב את השם אהבה גדולה, עזה מאוד, עד שתהן נפשו קשורה באהבת השם, התברך. ונמצא שוגה בה תמיד, רק עליו הוא חושב. כאילו הוא חולה אהבה, כמו אדם שהתאהב, עוד מעט הוא עומד להתארס כל יום, הראש שלו רק בארוסתו. לא אכפת לו הכסף, לא אכפת לו העסקאות, פגישות, עסקים, לא מעניין אותו פתאום ספורט, כלום. על מה אתה חושב, איציק, כל היום? עוד יומיים אני מתארס, החלום שלי, חלמתי על זה כל החיים, על הרגע הזה. רק על זה, הטלפון מצלצל, הוא כמו אריה, קופץ, אולי זה היא. נכון? ואם זה לא איזה אכזבה, ואם זה כן, איך הוא מאושר, ככה וזה, מסדר את עצמו במראה לפני שהוא מרים את הטלפון. כאילו שהיא רואה אותו, היום האמת כבר יש את כל המצלמות, אז הכל אפשרי, כן? שאין דעתו פנויה מאהבת אותה אישה. רק עליה הוא חושב. הוא עושה טעויות בחשבון, עולה בבניין לקומה לא נכונה, נכנס לכביש לא נכון, עולה על טיסה לא נכונה. מה עובר עליך? מאוהב, שוגה בה תמיד. בין בשבתו, בין בקומו, בין בשעה שהוא אוכל ושותה, יותר מזה תהיה אהבת השם ברוך הוא בלב אוהביו. יש אפשרות לאדם להגיע לכזו אהבה, אבל עם השם. תאר לך כזו אהבה לכל החיים. כמו שהיה הרב משה מלכה, עליו השלום. איך הוא היה מואב בהשם? רק השם. לא היה מדבר בחיים. מילה מהפה שזה לא השם, השם והשם, ואמונה וזה, ומשהו מדהים. אתה רואה איזה אהבה יש לבן אדם. שוגים בה תמיד, כמו שמצינו בכל לבבך ובכל נפשך, והוא ששלמה המלך כתב בשיר השירים, כי חולת אהבה אני, חולה מרוב אהבה. וכל שיר השירים זה משל לאהבה של השם עם עם ישראל, כן? כידוע. וממש עוד משפט אחרון וסיימנו. איך מגיעים לכזו אהבה? איך? הנה אני אקרא לכם קצת. והדרך להשיג בה אהבת השם, ובשעה שהתבונן האדם במעשיו, זה הרמב״ם אומר, ובברואיו הנפלאים, רואה את העולם, מעיין בו, מתבונן, איזה עולם, איזה השגחה, איזה יופי, ויראה מהם חוכמתו שאין לה ערך ולא קץ. מיד הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, משבח ומפאר, ומתאבט אהבה גדולה,
לידע את השם הגדול, כמו שכתב דוד בתהילים מ"ב, פסוק ג', צמאה נפשי לאלוהים לאל חי, צמאון, לא יכול לנשום בלי השם. שיביתי השם לנגדי תמיד, מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. וכשמחשב בדברים האלה, הכוונה הוא חושב ועושה חשבונות, מיד הוא נרתע לאחור ויראה ויפחד, רועד, וידע שהוא בריאה קטנה ושפלה ואפלה, עומדת בדעת קלה לפני תמים הדעות. אני עומד לפני השם, תפילת 18, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. כמו שאמר דוד, כי ירא שמך מעשה אצבעותיך, אני רק מסתכל על הגלקסיות, על הכוכבים, כולי רועד. אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. מה אנוש כי תזכרנו? מה זה בן אדם שאתה בכלל שם אליו לב? אתה בכלל זוכר מה זה בן אדם? כמו יתוש עלוב. מה זה בן אדם? מה זה יתוש? מה זה כבש? ותראה כמה השם חושב ואכפת לו מעם ישראל, מכל יהודי. במקום אחר בספר איוב א' א' כתוב ירא אלוקים. והגמרא בהערה שמתיירא מעונשי שמיים ומהגיהנום. ומהעונשים בעולם הזה, זו לא מידה הכי מעולה שיש, לפחד רק מהעונשים, אבל הלוואי שלפחות את זה יהיה לנו. אם אדם יפחד מהעונשים, אז הוא לא יעשה עבירות, אז מה עדיף, שלא יפחד ויעשה עבירות? אבל ירא השם, הוא כמו שאוהב את אשתו, שאתה אוהב את אשתך, והיא מאוד מאוד חשובה בעיניך, מי שיפגע בה, הוא גמור אצלך. ואם אתה בטעות יפגע בה, אתה לא יושן בלילה. ואם לא חיבדת אותה מספיק, ואם בכתה בגללך, או כל דבר אחר, אתה חושש פחד מוות, פן תאבד את אהבתה. רשפה רשפהש, שלהבת יה, אהבת הבורא התעלה. והוא ירא לעבור עבירות, לא בגלל שיפחד מהעונש, שאולי האהבה ביני לבין השם תדעך. כמו שאדם פוחד לפגוע בחברה שלו, שעומד להתחתן איתה, כל כך מתחשב, פותח לה את הדלת, אם בטעות הוא אמר איזה מילה והיא נפגעה, הוא בא, מבקש מחילה. שומעים? גילו ברעדה. מצד אחד צריכים כל הזמן לשמוח, מצד שני כל הזמן לרעוד שאני עומד מול השם. לא להיות ליצן כמו כל הפוליטיקאים וכל האנשי בוהמה. לא סתם קוראים לזה בוהמה, כמו בהמה, כן? מרוב פחד הבורא, שומעים? תגילו לעשות חפצו, רץ לעשות את עבודת השם, יראת השם היא אוצרו, ואין האהבה הזאת מתקיימת אלא במי שנותן דעתו לקיים את כל המצוות כהלכתם. אף פעם לא תהיה אוהב השם אם אתה לא מקפיד במצוות, ברכת המזון בכוונה, ברכות על כל מה שאתה אוכל כמו שצריך, תפילה זה תפילה, תפילין זה תפילין, תלית זה תלית, צדקה זה צדקה, לימוד זה לימוד, שמירת הלשון, שמירת העיניים, שמירת האוזניים, בלי זה אי אפשר להידבק בהשם. זה כמו עיסה של מצה ששמו בחמץ, הרסת את כל העיסה, איליה וקוץ בה. לכן יאהב כל אשר יביאו לאהבת הבורא. ואי אפשר רבותיי, ובזה סיימנו, אי אפשר להתאהב בהשם ולהתנקות ולהתנתק מהתרומה ללא עמל התורה. אי אפשר. אם אתה לא כל היום שומע דרשות ולומד, זה גמרא, אם זה חומש, אם זה מוסר, אם זה פרשת השבוע, מחכים ולומד ולומד עד שזה עורק את היצר הרע שלך, ואתה יוצא מאפלה לאורה גדולה, ואתה נהיה משוחרר ואין לך דאגות, ואתה לא דואג על הכסף ולא דואג על השידוכים ולא דואג על כלום, אתה רק באור. מכירים את הצדיקים האמריקאים האלה שנסעו לארץ, עזבו כאן את חיי העושר, ההורים שלהם מיליארדרים, הלכו לישיבה בארץ, נתנתקו מן העולם, לא מעניין אותם אינטרנט, שום דבר, כל היום שקועים בתורה, יושבים, גרים בחיים פשוטים. מה היה חסר להם? הכל על מגש היה להם פה, לא היה להם עושר. היום הם באורות, אורות אדירים. יש בר מצווה, חתונה פה של זה, הם לא רוצים לבוא בכלל. פוחדים איזה ירידת רוחנית תהיה לי. אם זה בשדה תעופה, אם זה במטוס, אם זה פה, ואם זה עם המשפחה, ועם כל הליצנים וכל הנשים הלא צנועות.
עכשיו אני אלך לשבוע, שבועיים, זה יוריד אותי בכל הרוחניות. יש כאלה בחורים כותבים לי מכתבים. האם זה חוסר כיבוד הורים לא לבוא לאמריקה לפסח? ההורים מתעקשים ואני מעדיף להתארח פה אצל הרב בישיבה ולהישאר פה בישיבה ללמוד. האם זה חוסר כיבוד הורים או לא? שאלות קשות. למה אתה לא רוצה לבוא? גם פה יש תורה. לא כמו פה בירושלים. פה אני מתעלה כל רגע, אני בעולם של עושר. אני אחזור עכשיו ניו יורק, זה וילה, בריכה, חברים, ליצנים, זה... לא בשבילי זה. ברחתי מהעולם הזה. אדם יש לו את הכל, כל מה שכל ישראלי חולם, עוזב בועט בזה והולך לומד תורה וחי בפשטות. למה? כי מי שטעם מן התורה לא יחליף אותה בשום דבר בעולם. על זה נאמר, תאמורו כי טוב השם. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.